למעשה, הדבר היחידי שיש לי כרגע של אבא שלי, אתה צריך משקפיים? יש לי משקפיים פה. אבל אני רואה שזה, הוא מחזור 50-51 כנראה. אז יש שם... יכול להיות. זה... אבל אתה בטח תזהה פה... לא, כתוב פה נתקבל בשנת הלימודים, תשי"ד, 1949-50. כן. זאת השנה שגם אני התקבלתי לטכניון. אוקיי. ב-49. אז סיימתם ב-52. סיימנו ב-52. אז אתה באותו מחזור. כן. תראה פה את לפי החתימות של המורים, של המרצים. בכל זאת. תן לי, אני אשים לך. יש לי את זה ועוד ספר אחד שזה מוסמכי הטכניון. כן, 13 לראשון 52 עלה לקורס ד', זה עלה לקורס ערבי, הוא היה יחד איתי. מדהים. אתה רואה איך העולם קטן. היסטוריה. איזה עולם קטן. כן. אמרתי אתמול לבן, כל כך מפתיע כל העסק הזה. כן, לגמרי. טוב, זכיתי, פגשתי כל כך מעט אנשים בחיי. שהכירו את אבא שלי, זה לא יאומן. טוב, היה מקרה. כן. תודה רבה. הרווחתי אותו. תגיד עוד אנשים נפטרו מהפורס הזה, שעבדו? מהמחלקה. אחר כך, יותר מאוחר, כן. אמר לי מישהו לפני... לפני כמה שנים, כשהייתי שם במכון ויצמן, הם הרחו אותי והסבירו לי, פגשתי עוד כמה אנשים. אז אמרו לי ברמיזה. מה אמרו? שהיו עניינים עם הכימיקלים, והוא לא היחידי שקיבל סרטן. אבל מה שקרה איתו בעצם, זה שהוא, כנראה שהיה לו כבר סרטן אחד קטן. קודם. וזה זירז את העניין. אבל אז מה שקורה בעצם, הם עבדו על הפולימרים. ובעצם המחלקה הזאת גם ייצאו אחר כך כל החומרים של האינטר... כל הכימותרפיה יוצאת מהבסיס הזה בסופו של דבר. והם ניסו כל מיני חומרים, ואז הם עבדו במקביל עם... יש מרכז המחקר הראשון בעולם שהוקם בבאפלו, רוסטל. כן. אתה מכיר, שמעת על המקום הזה? לא. אז הם היו... בבאפלו הייתי, אבל אני לא... אז הם התחילו שם לעשות ניסויים בהקרנות על בני אדם בתחילת שנות ה-60. והוא נסע לשם לעשות את הניסוי בעצם על עצמו, לנסות להציל את עצמו. ואז המערכות קרסו, והוא היה כבר על ערש דווי. כנראה שהוא הושפע מכמויות שהוא ספג. כן, זה הכל היה חזק התקופה, זה ניסויים ראשונים. ומכון ויצמן, הוא ביקש לראות את המשפחה, יחד עם עוד איזו קהילה יהודית שתרמה כסף. אמא שלי טסה עם 3 ילדים ב-1965. טסנו לשם, הספקנו לראות אותו, אני הייתי בן 9 חודשים. היו שבועיים, והוא נפטר שם, ואז היא חזרה והחזירו את הארון. והם היו בסדר גמור, מכון ויצמן, כל השנים. הם כן. גם המשיכו לתת לה את הפנסיה. יפה מאוד. כן. אמא לא ניסה מחדש? לא. ובמה היא התעסקה? היא בעצמה הייתה מהנדסת, היא הייתה אישה מלומדת, כי הייתה מהנדסת תשתית וכבישים ו... איפה היא עבדה? היא התחילה בתעל, בתעשיות המים. לא, אבל איפה היא למדה? היא למדה הנדסה? בסינגלובסקי. אני לא יודע. אני יודע שהיא הייתה בוגרת סינגלובסקי. היא לא בטכניון. כן. ליד סינגלובסקי זה היו טכנאים. טכנאים, כן. טכנאים והנדסאים היה. הנדסאית הייתה בטוח. כן, אבל היא לא עשתה את הטכניון אחר. לא, היא לא עמדה בטכניון. היא עמדה ברמת גן או בתעל? בהתחלה בתעל, אחר כך שנים בחברות פרטיות של עבודות עפר ופיתוח. המומחיות שלה היה חישוב כמויות. היא עוד חיה? לא, היא גם נפטרה לפני 30 שנה. הסיפור שלי הוא, זה הסיפור. טוב. טוב.
אוקיי, היום יום שני, שני באפריל 2018, אנחנו ברעיון עם מר ישראל לרמן, אני פלג לוי, פרויקט תולדות ישראל. ישראל שלום. שלום, אני ישראל לרמן. שלום ישראל. יליד חדרה, בן להוריי יפה לרמן ויחיאל לרמן. מאיזה צד אתה יודע לספר הכי רחוק אחורה על הדורות שלך? מהצד של האבא שלי. אז בוא נתחיל שם. אמי הגיעה מפולין. אני אתחיל דווקא עם אמא. אוקיי. אמי הגיעה מפולין, עלתה ארצה, היא הייתה חברה בשומר הצעיר, בגרודנה. והיא הפסיקה את הלימודים שנה לפני הסוף של הגימנסיה, למרות שהייתה תלמידה מצטיינת, היא הפסיקה את הלימודים בשביל לעלות לארץ. והיא הייתה בהכשרה שעלתה לגן שמואל, שיסדה את גן שמואל. היא הגיעה, שזה על יד חדרה, ליד חדרה, והם עבדו בפרדסים של חדרה, ושם היא פגשה את האבא שלי. אבא שלי, יליד הארץ, יליד ירושלים. אני אספר על המשפחה כולה, אבל קודם אני אתחיל עם האבא. מה אתה יודע על הדור? מי האחרון שאתה יודע, הכי רחוק? הסבא שלי. אז בוא נספר עליו, בוא נתחיל ממנו. נתחיל מה מס... בבקשה. הסבא שלי עלה ארצה עם אחיו הבכור, שהם לא היו מאותה אימא. הוא היה מאימא יותר צעירה, שהאימא של אחיו נפטרה, והוא נולד אחר כך. ואחיו, הייתה לו משפחה, והוא חי אצל אחיו. מה כשהוא... שמו של הסב? רגע. נתן נטע. נתן נטע? כן. ומאיכן הוא הגיע? הוא הגיע מקיידן בליטה. באיזה שנה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים, אני צריך לבדוק, זה ייסוד חדרה, זה 1881, אני חושב. תכף אני אסתכל, בספר זה כתוב. 82 זה ראשון. anyhow, המשפחה נשארה כולה שם, והיא עלתה לבד ארצה. מי זאת היא? אמא שלי. רגע, אנחנו מדברים על הסבא. הסבא נתן נטע. כן. נולד בקיידן שבליטה. כן. והוריו נפטרו והוא גודל על ידי אחיו, במשפחת אחיו, כילד. כן. אחיו חלה מאוד, ואז הוא נדר נדר, האח. כן. הוא נדר נדר שאם הוא יחלים ממחלתו, אז הוא יעלה לארץ ישראל. והוא החלים. והוא עם משפחתו והסבא שלי שהיה בן 12 אז עלו לארץ ועלו לחדרה שהייתה אז בהקמה. זאת אומרת, הגיעו העולים הראשונים, התיישבו בחן, אם אתה זוכר שהיה דבר כזה, בוודאי, כן. בחן בחדרה, וחדרה הייתה מוצפת בקדחת. היו הרבה ביצות ויתושים, יתושי הנופלס ויתושים רגילים, והוא נדבק בקדחת והוא נפטר. הוא היה או המת הראשון בחדרה, כמו שכתוב בספרים מסוימים, או הקבור הראשון בחדרה, הראשון שנקבר בחדרה. הוא מופיע בספר של משה סמילנסקי על חדרה, בלילה הרונו, לרמן מת, שזה היה מאורע מזעזע. ראשון, אחר כך מתו רבים מקדחת. הסבא שלי היה בן 12, אז האמא של אשת אחיו, עם שתי בנותיה וכנראה גם בן, עזבו את הארץ מיד. לא, והם נעלמו, לא, הוא חיפש אותם כל חייו, הבוגרים, ולא מצא אותם. את הסבא שלי בגיל 12 או 13, שלחו למשפחה אומנת בירושלים. והוא גדל אצל משפחה אומנת, ובגיל 15 או 16 שלחו אותו ללמוד במקווה. והוא היה בן כיתתו של אליהו קראוזה, אם השם אומר לך משהו, שהיה המנכ״ל ההיסטורי של מקווה, מקווה ישראל. הוא גמר את מקווה וחזר לירושלים,
לא חזר לחדרה, חזר לירושלים, נסע אישה, הוליד שיש... מי זאת הסבתא, כן? הוליד שיש... הסבתא הייתה במשפחת סגל, שם המשפחה כן. שלה במקור היה סגל, והיה לה אח אחד שאני יודע, שהוא היה אחר כך אדריכל הגנים הראשון בארץ, יחיאל סגל. היה, אם תקרא בהיסטוריה של הדור הזה, אז הוא היה אחי הצעיר. ואני הכרתי אותו גם כמובן, הוא התגורר בתל אביב ועבד בכל הארץ. בקיבוצים, במושבים, תכנן גנים ותכנן יישובים. והוא ניסה לה והוליד שישה בנים, אחד אחרי השני, כשאבא שלי היה השלישי ביניהם, ואז הוליד בת. וכשהוליד... עכשיו אביך הזכרנו? יחיאל. יחיאל, אוקיי. וכשנולדה הבת, אז הוא הפסיק. ונשארה משפחה... עכשיו, אבא שלי גדל בירושלים. כן. היה בחור חזק מאוד, פעיל מאוד. והדוד שלו, יחיאל סגל, שכנע אותו ואת המשפחה, את הסבא והסבתא שלי, שהוא צריך ללמוד חקלאות בגרמניה, בבית ספר יהודי שנקרא הלם, על יד הנובר. ואבא שלי מאוד התלהב לעניין, ואחרי, בתום מלחמת העולם, הוא נסע לגרמניה. ומלחמת העולם הראשונה. נסע לגרמניה בגיל 15 או 16, למד שם 3 שנים, שזה היה בית ספר לגננות ושתלנות וגידול עצי פרי. הוא התמחה בעיקר בגידול עצי פרי, האבא שלי. הוא חזר ארצה, כשנסתיימו הלימודים שלו, הוא חזר ארצה. זה היה בית ספר יהודי. ולמדו בו הרבה יהודים, אבל הוא לא היה מיועד במיוחד לישראלים. הוא היה כמעט הארץ ישראלי היחידי שם בתקופה שלו, אבל הוא קשר הרבה קשרים עם משפחות יהודיות, עם הסביבה, ואחר כך הגיעו אלינו לחדרה, כשגרנו, הגיעו אנשים שלמדו שם וקיבלו את שמו, והגיעו אלינו לגור אצלנו עד שהוא סידר להם עבודה. והוא חזר מבית הספר, הלך לעבוד במקווה ישראל כמדריך. ואחרי שנתיים, היו לו כל מיני סיפורים על מקווה ישראל. הוא, השחקן קלצ'קין, אם אתה זוכר שהיה כזה, עבד אז במקווה ישראל כאופה. והוא היה אופה לחם. אבל לחם היה די נדיר, אז הוא היה סוחב מפעם לפעם לחם. ומחביא מתחת לחולצה, וזה היה חם, ושרף לו את כל החזה. אז זה היה סיפור ככה קוריוזי. משהו עוד, למרות שזה אחרי מלחמת העולם, התחילה להתפתח בגרמניה אנטישמיות מאוד רצינית. יום אחד הוא היה בעיר, יום שהוא היה חופשי, הוא יצא העירה, כי בית הספר היה מחוץ לעיר. והוא ראה חבורה של נערים, או נערים יותר בוגרים, נטפלת לאיזה יהודי זקן ומכה אותו ומתעללת בו. הוא היה בחור חזק מאוד, אז הוא ניגש, והוא הפליק מכות לכמה מהם, ואחד מהם צנח על הרצפה ופגע עם הראש במדרכה ונשאר שוכב. וקמה מהומה גדולה. כל הרחוב התחיל לצעוק, היהודי רוצח את הגרמנים. והתחילו לרוץ אחריו, והוא ברח וראה תחנת משטרה, נכנס פנימה, וככה הוא ניצל, כי הם היו הורגים אותו. אז הוא חזר, עבד במקווה 2 שנים, ואז הוא חזר לחדרה. כשאחיו נפטר, נרשמו אדמות על שם המשפחה בחדרה, מספר די גדול של מגרשים, אבל
מה שלא עשו אז, לא רשמו על שם מי, אלא על שם המשפחה. ואחר כך, איך זה היה, ממונה על נכסי נפקדים, הקפיא שליש מהאדמות עד שהתברר מי הבעלים האחר שלא לא נמצא בארץ, ואחר כך השליש הזה נמכר על ידי הסוכנות לנכסי נפקדים, ואת הכסף לא המשפחה קיבלה. על כל פנים הוא חזר לחדרה והיה פועל חקלאי. כסף לא היה. אני יודע שהוא החזיר הרבה שנים כספים למשפחה שעזרו לו במימון הנסיעה לכל האחים שלו. והוא התיישב בחדרה על המגרש שלנו, היה מגרש של 4 דונם שהוא התיישב עליו ובנה צריף שבו הוא הכניס את אשתו שהייתה אמא שלי, ומאוחר יותר אני נולדתי. אתה הראשון? אני הראשון, ב-1928. אני בן 90. מה התאריך המדויק שלך? 31 לאוגוסט 1928. אוקיי. ואני נולדתי, אמא שלי הייתה אמורה לנסוע ללדת אותי בירושלים, בבית חולים בירושלים, כי המשפחה כולה הייתה בירושלים. אבל היא לא הספיקה, אני ברחתי מוקדם. בכמה ימים, ונולדתי בצריף של המשפחה בחדרה. בתקופה שלפני שנולדתי, הייתה, המצב הכלכלי בארץ היה די קשה, ואבא לא הייתה לו עבודה. לא הייתה לו עבודה, אז הוא גידל בחצר אבטיחים ומחר אותם. ותחת המיטה שעליה נולדתי היה מלא אבטיחים. ואבא טוען, אבא טען שמשם האהבה הגדולה שלי לאבטיחים. נולדתי בחדרה, גדלתי, הייתי... מה הזיכרון הראשון שלך בתור ילד מהתמונה הכי קדומה שיש לך בזיכרון? אני לא זוכר איזה מהם היא הראשונה, אבל אני זוכר כילד את הצריף, את האמא ואבא שלי, את הדודים והסבא והסבתא. אני לא זוכר הרבה מגיל מאוד מוקדם. אוקיי. עכשיו, אז בוא נראה, אתה הולך, מתי אתה נכנס לבית הספר? אני נכנס, קודם כל נכנס לגן. בגיל 4 אני נכנס לגן ילדים. והגננת ששמה אני זוכר, קיבלה אותי, ואני לא רציתי להישאר בגן, ועמדתי על יד הגדר ובכיתי. ונרגעתי, ואחר כך התאקלמתי והייתי אחד מהילדים הטובים. סליחה, אתה לא מזכיר את העובדה שנסעת עם אמא בגיל שנתיים? רגע, אני אגיע לזה. אז בגיל 4 הייתי נכנסתי לגן ילדים, בגיל 6 נכנסתי לבית הספר. עממי בחדרה. מאחר ושושנה הזכירה את זה, אז אני בגיל 1.5-2, משהו כזה, נסעתי עם אמא שלי לביקור אצל ההורים שלה, להראות את הנכד הראשון במשפחה. הייתי נכד ראשון במשפחה של אמא שלי ונכד ראשון במשפחה של אבא שלי. אמרו שהוא היה אח שלישי, אני הייתי הנכד הראשון, ואני גדול בלפחות 5 שנים ממי שבא אחריי, שזה היה אחי. ואחר כך באו כבר כל השאר. ונסענו באונייה, והיה לי פטיש עם מסמרים, ודפקתי מסמרים בכל האונייה. ופגשתי לימים, עבדתי בתעשייה הקיבוצית, וניגש אליי, באחד הקיבוצים ניגש אליי יהודי, ושאל אותי, תגיד לי, אתה ממשפחת לרמן מחדרה? כן, הרציתי שם. אמרתי, כן. אז הוא אומר, אתה הבן של יחיאל ויפה? אמרתי, כן. אז הוא אומר, אתה לא תאמין לי, אבל אני בזמנו בפולין
נסעתי 300 קילומטר ברכבת לראות ילד יהודי שמדבר עברית בגיל שנתיים. וואו. אז זה הייתי אני. מדהים. ואחר כך התברר לי שהוא שמר קשרים עם האבא שלי. אבא שלי עזר לו בגידול עצי פרי, והוא היה שולח תיבה של תפוחים כל פעם לזיכרון הידידות. אני נכנסתי לבית הספר בגיל 6, ואז התפתחה בחדרה תוכנית שבה מורים ליוו כיתה לכל אורך בית הספר. זאת אומרת, מכיתה א' עד כיתה ח', זה אז היו 8 כיתות. והיה לי את אותו מחנך כל 8 שנים הראשונות בבית הספר. שמו היה אבא הרמתי. הוכברג היה, הוא שינה להרמתי. ולימים, שנים רבות אחרי זה, עשינו כנס של הכיתה בקיסריה. ולקחנו איזה מלון בקיסריה ועשינו כנס של הכיתה, ואני חיפשתי אותו. ומצאתי שהוא מתגורר בבית אבות, אשתו נפטרה, והבנות כבר לא בבית היו, והוא התגורר בבית אבות בחולון. וצלצלתי, והוא ענה לי, צלול לגמרי. הוא היה אז 94 או 5, והוא היה לגמרי צלול עם זיכרון בהיר. ואמרתי לו, אני רוצה לבוא לקחת אותך, שתשתתף איתנו ביום ההולדת של הכיתה. הוא אמר, בסדר. אחרי יומיים הוא צלצל לי, הוא אמר, תראה, אני מתקשה בכלל להתנועע, ואני לא במצב טוב, ולנסוע לקיסריה וחזרה, אתה תחזיר אותי, אבל זה יותר מדי קשה בשבילי. אמרת לו, טוב, אז לא תבוא, אבל אני אבוא אליך. לקחתי את שושלום ונסענו לבקר אותו. וקיימנו שיחה ארוכה של זיכרונות, וזה היה נחמד מאוד. לחזור ל... כן, תחילת שנות ה-30, אתה בכיתה א', מה אתה זוכר מהתקופה הזאת מהמאורעות באזור חדרה? או, ודאי שאני זוכר. קודם כל, אבא שלי היה איש ציבור מאוד פעיל. הוא היה מעורב, למרות שהוא נחשב, זה בכלל סיפור מצחיק, הוא נחשב לאיש ימין. הוא היה בהתאחדות האיכרים, מאחר והוא היה בעל פרדס ושטח, אז הוא נחשב לימני. אבל הוא היה בהגנה שהיה בעצם ארגון שמאלי. היו לו שתי הגנות, אז הייתה הגנה הימנית והגנה הכללית. שאחר כך התאחדו, ואחר כך התפלג האצ"ל, ואחר כך מהאצ"ל התפלג הלח"י, אבל הוא נשאר בהגנה, והוא היה ממפקדי ההגנה בחדרה. ואני הייתי הולך לראות אותו כל ערב, כשהתחילו המאורעות, הוא היה עושה מסדר, הוא היה מפקד למסדר של הנוטרים שיצאו לשמירה, נוטרים ואזרחים שיצאו לשמירה על המושבה בנקודות שונות, והוא היה בלילה גם מסתובב בין העמדות. על כל פנים, זה זכור לי היטב, כל ה... בטיחות שסביב זה, למרות שבחדרה יחסית היה שקט. יחסית היה שקט. ערבים היו מגיעים למושבה, ערבים עבדו במושבה, ערבים סיפקו סחורות למושבה. אני זוכר אינסידנט אחד שיצאתי לרחוב וראיתי ששכן שלנו, מבוגר ועוד בחור, תפסו ערבי עם חמור, עם פחי חלב, ושפכו לו את החלב על הארץ. ואני נורא התרגשתי מזה, למה עושים דבר כזה? אבל זה חלק היה לגבי המאורעות. רגע, באותה תקופה כשהוא מגדל, אתם מגדלים, זה פרדס או אבטיחים? היה לו פרדס, היה פרדס של המשפחה, שבשותפות עם האחים שלו, מחוץ ל... לשטח של המושבה, יותר בערך איזה 3 קילומטר מהמושבה. אם אתה זוכר את חדרה, הכביש הישן, כן. ישנה תחנת המשטרה, כן. ואם אתה נוסע דרומה, כן. מתחנת המשטרה ופונה ימינה,
עד ליער, עד ליער האקליפטוסים הגדול, okay. היער הגדול קראו לו. שם היה הפרדס של המשפחה, והוא טיפל בו. ומתי הייתה התקופה של האבטיחים? האבטיחים זה היה בחצר של הבית, של המגרש okay. שלנו. אוקיי, okay, כל הסיפור... זה היה לפני שנולדתי. הבנתי. העניין הזה, אני רק רוצה לבדוק את זה היסטורית, מתי זה קורה כל התקופה שהיה ייצוא של אבטיחים דרך הנמל בחדרה, במחמורת? אני לא זוכר, אני לא מכיר את הסיפור הזה, אני לא רוצה סתם לומר דברים. מה שכן תזכיר, זה עניין של התנועה, הוא היה מפקד המכבי באבא שלו. לא שמעתי. אמרתי שהוא היה מפקד של המכבי. רגע. אוקיי. עכשיו, אבא, כמו שאמרתי, היה איש ציבור, הוא היה ממפקדי ההגנה, ואחר כך הוא היה מפקד ההגנה בחדרה. לפני זה שלחו אותו, הוא היה מפקד ההגנה בזיכרון יעקב. הוא עזב את הבית והיה לו חדר בזיכרון אצל משפחה, ואני נסעתי לבקר אותו פעם אחת שם, בילינו כמה ימים ביחד, הוא חזר אחרי איזה חצי שנה או שנה, הוא חזר הביתה. הוא השקיע הרבה מאוד בהגנה. אני רוצה לשאול שאלה היסטורית שגם צופים שיראו את זה בעוד הרבה שנים, חוקרים צעירים אולי שיבינו את העניין. המעמד הזה שנקרא אותם העיקרים, אנחנו תמיד רגילים לדעת שאת מדינת ישראל הקימו רק הקיבוצים או רק הסוציאליסטים. לא. הייתה פה חבורה גדולה מאוד של עיקרים, שאצלהם לשלם כסף לפועל בעבודה, זה כמו אינטרס כמו של כל עסק אחר. ויש את, היה המתח בין הדבר הזה שנקרא התאחדות העיקרים, נכון, או העיקרים בארץ, לבין נכון. מה שנקרא אנשי העלייה בית נכון. הסוציאליסטים. ספר על זה קצת. על זה. בהחלט. קודם כל, ההתיישבות הראשונה הייתה של עיקרים, עיקרים בורגנים. חדרה הוקמה על ידי עיקרים. האדמות חולקו בין ה... אני לא יודע איך נעשתה החלוקה, אבל שילמו כסף. לפי זה קיבלו את גודל המגרש או את גודל השטח, ונטעו הרבה מאוד פרדסים. אבא שלי התחיל בחדרה את עבודתו בפרדסים. הוא היה אחד המרכיבים, אתה יודע מה זה מרכיב? כן, כן. הוא היה אחד המרכיבים הטובים בארץ. מהיר מאוד, מדויק מאוד, וממש יוצא מן הכלל. והוא נטע, זה היה גידול של פרי אדר, של תפוזים, על קנה של חושחש. חושחש עם שורשים הרבה יותר חזקים ועמידים למחלות, בעוד שהעץ תפוז הוא היה נפגע בקלות. והיו מרכיבים על צמח צעיר של חושחש, את העין של תפוז, וזה היה גדל אחר כך לעץ תפוזים ונותן פרי אחרי 4 שנים. זה נתן פרי גם קודם, אבל כן. פירות בגודל מתאים וכולי, זה בגיל 4 של העץ. ואבא היה אחד המומחים הגדולים בתחום הזה, והוא נסע אחר כך כתוצאה מזה למנהל עבודה בפרדסים ומנהל פרדסים, והקים מאוחר יותר את בית האריזה הראשון הכללי, ואחר כך בית אריזה ממוכן בדרגה גבוהה, שקיבל הרבה פרי מכל האזור וארזו אותו. כן, לגבי העניין הזה של התפקיד בעצם, כי אם חושבים על זה, העניין הזה של סדר הגודל של החקלאות בארץ, הרוב בסופו של דבר זה פרדסנים, וזה אנשים פרטיים. נכון. זה לא ה... נכון. ההתיישבות הקיבוצית באה יותר, הרבה יותר מאוחר, בשנות ה-20 ומשהו. התחילו לעלות, הדגניה והכנרת, אבל גן שמואל ואחרים, זה שנות ה-20, זה 25, 26,
לא יודע בדיוק. על כל פנים, והם בתחילת דרכם עבדו במושבות, עבדו אצל העיקרים. בחדרה היה מרכז קיבוצים שהם גרו שם, היו ארבעה קיבוצים שגרו על שטח מסוים, שמשם הם הלכו אחר כך להתיישבות קבועה, אבל בינתיים הם עבדו אצל העיקרים. קיבלו משכורת, קיבלו כסף לקיבוץ. גם האמא שלי הייתה, היא באה לגן שמואל, היא עבדה בפרדסים של חדרה, במשכורת, ושם היא פגשה את אבא שלי. אבא היה איש ציבור ביסודו. הוא הקים את המכבי בחדרה. הוא היה יושב ראש אגודת המכבי והמכבי הצעיר הרבה שנים. הרבה שנים. וכתוצאה מזה גם אני הייתי במכבי הצעיר, וגם אחי היה במכבי הצעיר. זה פחות או יותר ההתחלה של המשפחה. ומבחינה פוליטית החלוקה ביניהם, מבחינה פוליטית, אבא שלי היה איש התאחדות העיקרים, ולהגיד ימני זה לא נכון, הוא היה איש המרכז, הוא היה איש המרכז, אבל... ציונים כלליים? ציונים כלליים. אז זהו, אבל הם באיזשהו מקום, הם לא אופוזיציה ששואפת לשלטון, אבל הם לא מפאי. לא, הם לא מפאי, הם היו גורם הרבה יותר חזק בשנים המוקדמות מאוד, אבל אחר כך השליטה עברה למפאי. אבא נבחר גם מטעם התאחדות העיקרים למועצה המקומית בחדרה, היה חבר המועצה. מתי זה בעצם הרגע ההיסטורי בהתאחדות עם ישראל שבו מפאי בעצם הופכים להיות ההגמונים? אני חושב, לפי דעתי, זה בשנות, באמצע שנות ה-30. רק שנות ה-30, כן. שזה גם בקונגרסים הציוניים, כן, בעצם, כן. בבחירות זה מאוד מעניין הסיפור הזה, כי אני מאוד מתעניין בנושא הזה, דווקא שלא הצד, שלא חשבתי על הצד של העיקרים, על הצד של התעשיינים הגדולים, של היזמים הגדולים. תעשיינים לא היו, כמעט כן, שלא לא, היו. אבל אנשי היוזמה והכסף הגדול, מרוטשילד ומטה, אתה יודע, היו גם הרבה אחרים, שבלעדיהם לא הייתה קמה המדינה בסופו. נכון, נכון. בונטיפיורי נכון. לפני כולם. בלי רוטשילד, ההתיישבות של העולים הראשונים לא הייתה מתקיימת. הוא החזיק אותם בכסף. ובפרדסים גולדברג, הפרדסים של גולדברג, הוא היה, או פרדס קאץ, מה זה קאץ? קאץ זה גם כן, אדם פרטי. אז זה, אני מתעניין בכל התקופה, כי אני, אחת המחשבות שיש לי זה לעשות פעם סרט על הצד הזה, על הצד הקפיטליסטי של הציונות. של הקמת המדינה. בחדרה היו כמה פרדסנים גדולים מאוד. אבא היה פרדסן קטן, היה לו פרדס לא ולאחיו, היה פרדס של... רצית להגיד משהו? כן. כן. היה לו פרדס של 16 דונם או 20 דונם. מה זה נחשב גדולים? באיזה מספרים אנחנו... גדולים? זה היו מאות דונמים. הייתה משפחת גולדנברג. השם אולי אומר לך משהו, היה עורך דין מפורסם, אמנון גולדנברג, הוא הבן שלו. הוא צעיר ממני בשלוש שנים, אמנון. והיה לי קשר עם המשפחה ויש לי עדיין, יש לי עדיין. לובין. לא שומע. לובין, אני אומר. לובין. אגב, אפרופו, אמא שלי בהקשר הזה עבדה הרבה עם משפחה מחדרה של אבותות עפר, רכטמן. של? רכטמן. היה רכטמן קבלנים גדולים מחדרה. אני לא זוכר. אולי אני טועה בשם, אבל בטוח. יכול להיות, לא, לא, אני לא זוכר. משפחה גדולה מאוד מחדרה, מאוד עשירים בטרקטורים, ואני מדבר על ציוד הנדסי. רויכמן. רויכמן. הם היו עולים חדשים. כן. משפחת רויכמן. אחד מהם... אני זוכר את השם הזה בבית. אחד מהם... אני הכרתי אותם, הם גם גרו לא רחוק מאיתנו. אבל הם היו עולים חדשים, הם היו אנשים חרוצים מאוד, כל האחים, היו שם כמה אחים, והם השתלטו על נושא בניית כבישים, ואחר כך נכנסו לקבלנות ולכל מיני דברים, אני לא יודע מה היה הלאה איתם. הם עבדו בחברות מדידה שנתנו להם שירותים. רויכמן. תמיד הכרתי את השם הזה. זה לא רוחמן, זה רויכמן.
מחדרה. כן, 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 אחים רויכמן. זה האבא נפטר והאחים הקימו את החברה המשותפת שלהם. חברה בנייה ענקית. כן, גדולה מאוד, גדולה מאוד. גדולה מאוד. סליחה, אתה אומר שהיו פרדסנים גדולים מאוד. גדולים מאוד, כמו משפחת גולדנברג, משפחת לובין. היו ממש, אני לא זוכר את כולם, אבל היו ממש פרדסנים גדולים. כן. לא, לא חשוב, אני לא... הזיכרון, הזיכרון שלי לא... מה? משפחת פרנק? פרנק, כן, האחים פרנק. הם הקימו גם בית חרושת למוצרי פרי הדר. פרי זה. פרי זה, בטח. כן, זה היה האחים פרנק. כן. והחברות האלה, זאת אומרת, התעשייה שמתפתחת בעקבות זה של ייצור הארגזים... זה תעשייה שהתפתחה. כן. ייצור הארגזים, זה היה לפני זה. כן. התעשייה הזאת עם מוצרי פרי הדר התפתחה בתחילת המלחמה, כי הצבא הבריטי היה צרכן גדול, יצוא לא היה, אז צריך היה להשתמש בתפוזים ובאשכוליות, והוקמו מפעלים, פרי זה, פרי טעים, זה בחדרה, וכנ"ל קמו במקומות אחרים, אסיס ויחין ויפאורה. כן, אז לפני זה לא היו בעצם תעשייה של שימורים לפני המלחמה? לא שאני זוכר. היא קמה עם תחילת, תעשיית השימורים קמה עם תחילת המלחמה. כן. הייתה תעשייה גדולה של פרי הדר. משלוח פרי הדר היה ענף היסודי של הכלכלה בארץ ישראל. בוודאי, ג'פה, מותג הוא כן. ג'פה. כן. עכשיו... בית הריזות. אבא ש... הוא היה המקים של בית האריזה הגדול של חדרה. אז יסרו בנגריות את הקרשים בשביל הארגזים וכולי, ואז היו תיבות שדה, שזה היה לאסוף את הפרי מהפרדס, ואחר כך היו התיבות שבהם ארזו. הפרי היה נאסף לבתי אריזה קטנים, ואחר כך היו הורסים אותם לנו בפרדס. מפעם אבא היה מזמין כל פעם קבוצת אריזה, וכשהיה מספיק פרי. אחר כך, מאוחר יותר, הוקמו בתי אריזה הגדולים שריכזו את הפירות מכל הסביבה, וירזו אותם באריזה מכנית. והייתה אגודה של אגודת הפרדסנים הגדולה, הפאי. הפאי הייתה אחת האגודות. היה פרדס סינדיקט, שזה היה איגוד של כל חברות הפרדסים בארץ, אבל באזור חדרה והסביבה הייתה חברה בשם הפאי, אגודת פועלי... פרדסני ארץ ישראל. לפני שבוע היה לי פה ארגז עדיין, שהיה כתוב עליו הפאי. מדהים. אז רגע, עכשיו אני רוצה, בוא נראה, 1900, אתה נולדת ב-28. כן. כשמתקרבים ל-39, בשנים האלה של מה... אני אספר לך. באירופה. אני אספר... מה קורה איתם? תראה, אנחנו לא ידענו. אני לא ידעתי. אני מניח שהאבא והאימא שלי ידעו. ידעו הרבה, ידעו פחות, אני לא יודע. הם לא דיברו איתי על זה. למרות שהייתה משפחה שנשארה בפולין. אחות לאמי היו שלוש אחיות. האחות אחת שאחריה נשארה בפולין, התחתנה בפולין עם מישהו, עם אותו שם משפחה, שטיין, שמה היה יפה שטיין, ואחותה התחתנה עם אבא שטיין או משהו, והיא נולד להם ילד. הסבתא שלי נפטרה, אמא שלי נסעה ב-39, נסעה לחוץ לארץ, לפולניה, להיפרד מהאימא שלה, וחזרה ערב המלחמה. אני זוכר את עצמי כילד בן 11, מחכה עם אבא שלי בנמל יפו או תל אביב, אני לא בטוח. 39 זה לא תל אביב. זה יפו. אני לא זוכר. תל אביב. הייתי בן 11, אני לא זוכר, אבל אני זוכר את אימא שלי מגיעה, ואבא שלי ראה אותה מרחוק. ואני נורא כעסתי שלא ראיתי אותה עד שהיא הגיעה אלינו. אבל הם בוודאי ידעו
כללית, מה קורה. אבל לא דיברו על זה בבית. בבית לא דיברו על זה בכלל. אז מי נשאר שם? מישהו, היו כאלה שהגיעו ברגע האחרון מהמשפחה, או שכולם פשוט נשארו שם? אמא שלי, בעזרת אבא שלי, העלתה קודם את אחותה, אחות אחת שלה, ואחר כך אחות שנייה שלה. והם, כל אחת מהם בתורה באה אלינו לצריף הקטן בחדרה, וגרה אצלנו, עד שהיא עברה לדודה צילה, שהייתה אחות השלישית במשפחה, היא הייתה גננת בכל מיני מקומות בארץ, בסופו של דבר היא התחתנה עם בן סג'רה, אילניה, ועברה איתו לחדרה ובנו צריף על המגרש שלנו. בעזרה של אבא אחות הצעירה יותר עלתה ארצה, שוב גרה אצלנו תקופה, לא זוכר כמה, חצי שנה, עד שהכירה שכן לא רחוק, נישאה לו ועברה לגור בדירה שלו, בבית שלו. אוקיי. אתה זוכר שהשתנתה האווירה, שמדברים על זה שהתחילה מלחמה? כן. כן, קודם כל, ברגע שהתחילה מלחמה, נפסק יצוא העדרים. נפסק לחלוטין יצוא העדרים, ואבא איבד את מקום העבודה שלו. לא היה מקום, לא ארזו פרי, הפרי נשלח בתבזורת לבתי חרושת שקמו אז בשביל לייצר מוצרי פרי הדר, ואבא איבד את עבודתו. מאחר והוא היה כבר בכיר בהגנה, אז מינו אותו למפקד חדרה בשכר, שכר עוני, אבל הוא היה עסוק יום ולילה. זה היה כלל גם שמירה וגם את הפיקוד על המושבה. ואנחנו התקיימנו בזכות זה, בזכות דברים שעשינו בעצמנו. היה לנו, קודם כל, הייתה לנו עורבה. אבל מאחר ולא היה לנו כבר סוס ולא הייתה, אז הפכנו את חצי העורבה ללול לתרנגולות וחצר פתוחה צמודה לשם. אז היו לנו תרנגולות והיו לנו ברווזים והיו לנו ביצים והיה לנו בשר עוף. איזה הייתה? רגע, בנוסף לזה, בחצי השני של העורבה הייתה עז לבנה מסוג זנן קראו לזה. והיה לנו חלב. היה לנו חלב בשפע, ואמא הייתה עושה ממנו, מחלק גדול מהחלב שלא שתינו, הייתה עושה גבינת עיזים, ואני זוכר את הטעם של גבינת העיזים עד היום. כשאנחנו בצרפת ואנחנו אוכלים שבר, אני נזכר בגבינה שלנו, ואני תמיד אומר שלנו היה יותר טוב. אז זה פחות או יותר. אבל לא נכנס לעניין הזה של ייצור שימורים. לא, לא, לא. אבא היה אדם מאוד מיוחד. אני מאוד הרצתי אותו עד היום. זה שלנו או שלך? לא, לא שלי. זה טלפון. רק רגע. ירושלים ליום הולדתי. לברית, לברית. לברית. אני יכולה לתת לך את הידיים. אז אתה פה על הידיים. איך קוראים לצלמת? קריסטל קראו לה, סוניה קריסטל. רציתי להראות לך בכל זאת. בוא תראה עוד את זה. זה כל המשפחה כשאני כבר בן שש. אתה יכול לראות גם את אחי הקטן בידיים של אבא שלי, וזה אבא שלי. טוב, אז נוכל לחזור, אני כבר לא... כן. אני נכנסתי לבית הספר בגיל שש, בית הספר העממי, שהיה במרכז המושבה,
מהצריף שלנו הייתי הולך ברגל, בחול. לא היה כביש, לא שלא. היה כביש אחד, ובקושי, והשאר זה היה חול. ובחורף, בגשם, ובקיץ הייתי הולך בלי סנדלים, ואת הסנדלים הייתי לובש בבית ספר, נועל בבית ספר. הייתה תקופה יפה מאוד. מה קורה לגבי תנועת נוער? המכבי הצעיר. בגיל, אבא היה ראש המכבי בחדרה והמכבי הצעיר, ואני בגיל 8 נכנסתי למכבי הצעיר, ובגיל 13 כבר הייתי מדריך עם קבוצה משלי, כשאחי שצעיר ממני בחמש שנים היה חניך שלי. אנחנו מדברים על 13, אתה 41-2. אתה, אוקיי. הלך לקורס, כן. קורס מדריכים בפרדס חנה. קוגת מילר. אוקיי, ו... כן, כן. בית הספר הייתה תקופה טובה מאוד. אני לא אהבתי ללמוד, אבל ידעתי. כמו המורים תמיד, המורה שלי, שהיה כל השנים המורה שלי, אומר, אם הוא רק היה רוצה, הוא יכול היה להיות התלמיד הראשון בכיתה, אבל הוא לא עשה שום מאמץ. אני הייתי בביתה, זורק את הספרים בחדר, ויוצא לחצר, היו הרבה משחקים וזה, והייתי גם מאוד פעיל, יצרן. אז קודם כל, את אחד מעצי האשכוליות היה עץ גדול מאוד וענף מאוד, ואני גזמתי אותו מבפנים. יצרתי לעצמי מין אוהל ופיזרתי חול. על ידינו בנו בניין, אז היה שם חול. אז הבאתי דליים עם חול ופיזרתי, ושם הייתי... אהבתי מאוד לקרוא. מרגע שנולדתי אהבתי, עוד לפני זה, אהבתי לקרוא, ועד היום זה ככה. והייתי שוכב שם וקורא. יותר מאוחר, כשכבר קצת גדלתי יותר, בקצה המגרש שלנו הייתה שדרת ברושים גדולים. ובאחד מהם הענפים פנו לא ישירות למעלה, אלא הצידה. אז שם בניתי לי סוכה מעץ, דפקתי עצים, והייתה לי משטח שם, וסידרתי סולם. מדרגות לעלות, והייתי עולה ויושב, נעלם שם, לא ידעו איפה אני. ושם הייתי קורא עם ספרים. שם ניסיתי בפעם הראשונה לעשן סיגריה, ולא מצא חן מיני ולא ישנתי עד גיל 30. אז התחלתי לעשן שוב, והפסקתי וישנתי מכתרת, הרבה שנים. יפה. אבל 20-30 שנה אני כבר לא מעשן. לגבי התיכון, איזה תיכון הלכת? רגע, עכשיו... זה היה 8 שנים בית הספר. בתקופה הזאת חגגה, כשהייתי בכיתה ז', חגגה חדרה 50 להיווסדה. אז עכשיו אנחנו יכולים לדעת זה, כי אתה היית, הבר מצווה שלך זה 1942, 43. נכון. אז אנחנו מדברים על 1883. לפי דעתי 1881, אבל אני תכף... אם ל-50 שאתה היית... בסדר, אוקיי. 51 בוודאי לא. אם, אז 91 מוכרים. 50. רגע, שנייה. לא, זה 93. 1893. 93. כן, כן. כן, כי אמרת לך, ראשון... גם פתח תקווה זה 86. כן, כן, בסדר, בסדר. בסדר, בסדר. בסדר, לרגע התבלבלתי. כן. על כל פנים... ראשון זה... פתח תקווה היא אם המושבות, מבחינה זאת, אבל בתור מושבה שנוסדה על ידי בינויים, זה 1882. אפשר להמשיך? כן. על כל פנים, ואז המושבה חגיגה, היא התכוננה לזה הרבה תקופה ארוכה לפני זה. אחד המורים שלנו, מרדכי הוניג, חיבר את הור החדרה. הוא בא מאוסטרליה והיה לו נטיות, הוא כתב עוד שיר על הכנרת וכולי. אז הוא כתב את הור החדרה וכל המושבה שרה אותה. והכינו תסכית עם כל ישראל.
מנהל בית הספר היה איש בשם צבי אמיתי, שהוא היה יליד בטולה או ממש בגליל, והוא דיבר עברית עם אותיות גרוניות, והקפיד על זה שגם אנחנו נדבר ככה. וכשהכנו תסקית, ואני השתתפתי בקבוצה שערכה את התסקית, אז היינו נאלצים לדבר בחטא ועין, ואז בא מכל ישראל, בא, מי הייתה אז? אני לא זוכר את שמה. והיא שמעה אותנו, והיא קיבלה פלצות. היא אמרה, מה קרה לכם? שכחתם לדבר עברית? תדברו חופשי כמו שאתם מדברים ביום יום. ודיברנו חופשי והכל היה בסדר, ועמיתי קבר את עצמו באדמה. בגיל 14 גמרתי את בית הספר העממי. ואז יצאתי לקורס מדריכים בקיץ. יצאתי לקורס מדריכים של המכבי הצעיר, שהתקיים בבית ספר חקלאי בפרדס חנה. תלמידים נסעו, היה פנוי, ואנחנו גרנו בחדרים שלהם. והיה קורס מעניין מאוד, שבראשו עמד מישהו ששמו היה צבי אלדובי, שהוא היה ספורטאי מצטיין, הוא היה מפקד הקורס, ובין החניכים היו ניסים אלוני ורוזן. שמוליק רוזן ואחרים. הייתה שם חבורה מאוד נכבדה. אני הייתי הצעיר בחבורה, אני הייתי בן 14, והיו שם מגיל 14 עד גיל 18. אבל זה היה מעניין מאוד. אבל באמצע הקורס הגיע אבא שלי ואמר, אני מצטער, אמא חלתה מאוד, ואתה מוכרח לבוא הביתה ולעזור בהחזקת המשק בחצר. הודעתי למדריכים הראשיים ונסעתי הביתה. ואכן אמא חלתה בסרטן. בגיל 40 היא חלתה בסרטן. ואני, כל המשק היה על כתפיי, אני חלבתי את העז, אני אכלתי את התרנגולות, אני... כל עבודה בחצר אני עשיתי. ירקות וכולי, כי היא התקשתה מאוד כבר. ואחרי שנתיים, ב-45, היא נפטרה. היא הייתה בהדסה בירושלים ועברה ניתוחים אצל פרופסור צונדק, שהיה הדמות המרכזית לחולי סרטן בארץ. קראו לזה סרטן אז? כן. מחלת הסרטן קראו. מחלת הסרטן. לא, זה התחיל מזה ש... לא דיברו, אבל כן. בתוך המשפחה... אני בדקתי באתר של העיתונות ההיסטורית, כל העיתונים היהודים, כותב את המילה מחלת הסרטן עד 1970-71, זה ככה קוראים לו מחלה, ואז היא נעלמת מהעיתונות. היה כתוב מחלת הסרטן. זה התקופה שזה... זה היום, כותבים, נפטר ממחלה קשה. היום לא אומרים, כן. Anyhow, היא נפטרה ב-45. אני ב-43, אחרי שנה אחת בבית הספר החקלאי בפרדס חנה, שנה אחת למדתי שם, והיה לי... לא אהבתי את הלימודים שם. בית הספר היה מורכב משני חלקים. תלמידי פנימייה, שזה היה קאט בפני עצמה, מאוד, הם היו מבתים עשירים מאוד, כי זה היה בספר יקר, וחיצוניים שהיו באים בבוקר ונוסעים אחרי הצהריים חזרה הביתה. חדרה ובנימינה, כל הסביבה של פרדס חנה. והיה לי אינצידנט שהכתיב לי הרבה בחיים. היה מקצוע, אני כבר לא זוכר איזה, שעשיתי מאמץ מיוחד להצליח בו. והשקעתי מאמצים, ויוצאתי, והייתה בחינה, ויצאתי טוב מאוד בבחינה. הייתה לי הרגשה שיצאתי טוב מאוד. השיטה שם הייתה, היה המחנך שם היה דוקטור זיו. וייזינגר ששינה את שמו לזיו,
והוא היה נותן בחינות והיה מסמן על יד, על יד כל שאלה שענית פלוס או מינוס. ואחר כך היה נותן זה לאחד התלמידים שעשה רשימת הפלוסי ורשימת ולפי זה הוא היה נותן את הציון. מאחר ויצאתי באופן בולט מעל כולם, אז הם החליטו ביניהם, החבר'ה, בפנימיה, להוריד לי את מספר הפלוסים, כדי שאפשר יהיה לעלות את הציון לכולם, אחרת אני הייתי מקבל ציון גבוה, הם היו מקבלים ציון נמוך. קיבלתי את הבחינה וראיתי שהם סילפו, והלכתי לוויזינג, אמרתי לו, אני רוצה שתבדוק את הבחינה מחדש. הוא בדק ואמר, אתה צודק. ואז הטילו עליי חרם. אז שוב, החרם היה רק של הפנימיה. עם החיצוניים המשכתי ביחסים יוצאים מהכלל טובים. אבל בית הספר לא, לא מצא חן בעיניי. ואז נרשמתי להתקבל לכדורי. אחרי שנה ראשונה בפרדס חנה, בגיל 15. והתקבלתי. היו בחינות בתל אביב, והתקבלתי. יחד איתי התקבל עוד בחור בחדרה שהיה בשנתיים גדול ממני. והוא לצערו וגם לצערי, אחרי בסוף השנה הראשונה שלחו אותו הביתה. כדורי היה בית ספר מיוחד במינו. מאוד מיוחד במינו. קודם כל הוא היה בית ספר קטן מאוד. היו שם שתי כיתות, א' וב'. שנתיים, למדו שם שנתיים. למדו הרבה חקלאות ועבדו חצי יום במשק החקלאי. כשהיינו בכיתה א', אנחנו עבדנו חצי יום במשק בבוקר, ואחרי הצהריים למדנו. בכיתה ב', אתה הגעת לכדור מתי ב-40 וכמה? 46? 43. כן, אני מחזור ט' בכדורי. ואז עוד לא מדברים איתכם על הפלמ"ח. כן. כבר כן. כן. תכף אני אספר לך. אני הגעתי לכדורי ב-43, ואחד מ-24, והיה מקום ל-50 תלמידים. אז אם כיתה גמרה עם יותר מ-50, אז הכיתה שאחריה באה עם פחות מ-50. אז אנחנו היינו כיתה יחסית קטנה, 23 היינו. והייתה מסורת של כדורי שהייתה דבר מאוד מפורסם. בכדורי, בבחינות, לא נוכח מורה. הוא היה בא, נותן את הבחינה והולך. ואחר כך היו שמים את ה... כל אחד שם את המבחן שלו על השולחן, והולך. ואם היה וקרה ומישהו ניסה להעתיק, אז ועד הכיתה הודיע למחנך, שהיה דוקטור רוזנברג, הוא היה מחנך יוצא מן הכלל, שפלוני זקוק לבחינה מחדש, בלי שאלות, בלי תשובות, אז הוא נבחן מחדש לבד. לא היה לו את מי לשאול. מאוד חברה, מבחינה חברתית, זה היה בית ספר מעולה. למרות, אני באתי, אני ועוד שניים באנו מהמכבי הצעיר, אחד מחדרה שבא איתי ואחד מפתח תקווה. יעקב ישראלית מפתח תקווה, הוא נהרג במלחמת השחרור, ואחיו נהרג במלחמת השחרור. שני אחים, היו שני אחים ואחות, שני האחים נהרגו. כתוצאה מזה היינו גם מאוד קרובים, היינו חברים מאוד קרובים, יעקב ישראלית, ואני היינו מאוד קרובים, היינו מטיילים ביחד, הולכים הרבה, הולכים ברגל שבתות שלמות. הולכים, יוצאים בבוקר וחוזרים בערב לכדורי. ובכפרים ערביים, וזה, למרות שבתקופה הזאת, ב-43, היה שקט בארץ. מבחינה זאת, בית הספר היה מעולה. היו בטחים תמיד בין כיתה א' לכיתה ב' בשבועות הראשונים, בשבועיים הראשונים, עם כל מיני תעלולים והתעללויות וכולי. למשל, אצלנו הם לקחו 10 תלמידים ואמרו להם, אתם מצטרפים להגנה בכדורי ותבואו בלילה
יהיה מפגש, השבעה וכולי, והוליכו אותם, קשרו להם את העיניים והוליכו אותם על שפת הבריכה, הייתה בריכת שחייה, ואז אמרו להם צעד אחד קדימה והם נפלו לבריכה. אז זה היה, ואז כשהם יצאו מהבריכה, שרו להם את השיר של המפורסם של כדורי. אצלנו היה יותר חמור. חיכו להם, לקחו אותם, לקחו שבעה או שמונה מהם לסיור בשטח, להשבעה וסיור בשטח, ושם חיכו להם אחד מהנותרים ובחורים לבושים כערבים, ועצרו אותם עם נשק, והכריחו אותם להתפשט ולרוץ מבית הספר, ושם חיכו להם כל הכיתה עם דליי מים. אחד מהם קיבל פאניקה ורץ ישר לדירה של המנהל. מנהל בית הספר גר בתוך בית הספר. זה היה בניין אחד. היו חדרי תלמידים, שני חדרי תלמידים. וחדר מילואים וחדר אוכל וכולי וכיתות. הכיתות היו למטה, חדרי המגורים היו למעלה, ולמטה מצד ימין הייתה הדירה של המנהל. המורים גרו בבתים קטנים סביב בית הספר. והוא רץ ישר למנהל. המנהל קיבל היסטריה וסגר אותנו לשבוע ימים, בלי לימודים, בלי שום דבר. אחרי שבוע שכחו את הכל. אבל מעבר לזה, זה היה בית ספר מעולה. הפלמ"ח היה, אנחנו היינו קשורים לפלמ"ח. אתם כבר ידעתם על יגאל אלון והבוגרים? כן, כן, הכל. יגאל אלון בוגר כדורי. מחזור ראשון. חיים גורי. חיים גורי בוגר מחזור ו'. רבין בוגר מחזור ד'. זה, אנחנו הכרנו את כל ההיסטוריה של בית הספר. וכבר ידעתם שזה קיים. כן, וגם נפגשנו איתם. אנחנו, תלמידי כדורי, היו שייכים לפלוגה א' של הפלמ"ח. אוקיי, באופן אוטומטי. באופן אוטומטי, היינו. מעניין. ובחופשה הראשונה הם לקחו אותנו, או הגענו לקיבוץ גינוסר. לאימונים, והמפקד המחלקה שלנו היה מולה כהן, שאחר כך היה מח"ט של יפתח. אחיו, אורי כהן, למד איתי יחד, באותה כיתה למדנו. ואחד המדריכים היה שמות הולכים להיקשה, חיים גורי. ושבוע עברנו אימונים מלאים, כולל נשק ועירייה ורימונים והכל. ואחר כך שבוע ימים היינו בסיור במסע בכרמל. אם היה, הממם היה נחמיה שיין, אם השם אומר לך משהו. שהוא היה בליל הגשרים, הוא נהרג בפיצוץ הגשרים. הוא היה כוכב, הוא היה נחשב לעילוי, וציפו שהוא יהיה אחד... הוא היה מפקד של החוליה. כן, הוא היה ממם כבר, הוא היה כבר ממם, שזה היה כבר לפני רבין ולפני... והוא נהרג. היינו מאוד מעורבים, ובסוף השנה רוב התלמידים הלכו לפלוגה א'. בסוף השנה... בסוף השנה השנייה. סוף השנה השנייה, שנה ראשונה, מסיים את שנה הראשונה, חופש של חודשיים, חודש מזה צריך לעבוד במשק. במשק של בית הספר, אנחנו החזקנו את המשק. ובחופש הזה, בשנה הראשונה, כשאני הייתי בבית הספר, עלה היישוב בבית קשת, שהיה היישוב של הפלמ"ח. הראשון. ואני זוכר את אלי בן צבי. שנהרג אחר כך בהתקלות. לפני שבוע זה היה יום השנה. אשתו... כן.
אני לא יודע אם הם התחתנו, אני לא זוכר כבר. הם עמדו להתחתן והוא נהרג, הוא נהרג כמה ימים לפני החתונה. והיא עשתה הצגה עליו, עליו ועליה. וראינו את ההצגה וניגשתי לדבר איתה אחרי ההצגה. כמי שהכיר אותו וראה והיה איתו ועבד איתו. כי הם עבדו, לא היה להם מקור פרנסה. אז כדורי היה מקור הפרנסה שלהם. הם עבדו בכל הענפים במשק וקיבלו משכורת בכדורי. אז ככה גם הכרתי את כולם, והיינו מוזמנים לשם למסיבות, ודן בן אמוץ היה חבר בית קשת בהתחלה. הוא היה כותב את כל הפיליטונים ועושה את ההצגות. לגבי דן בן אמוץ, לדוגמה, ידעת שהוא בעצם לא צבר? כן, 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 ידעתי, ידעתי שהוא, ידעתי אפילו את שמו, אני, היום אני לא זוכר. אילים זויגר. אילים זויגר, כן. אבל הוא היה, היה דן בן אמוץ. ומכל הבחינות, היה בית ספר שהוא הכשרה לחיים בלתי רגילה, בלתי רגילה. אליהו, אפשר לדבר? עוד שנייה, כן. מה את אומרת? שנייה. בואי נדבר ככה בסביבות שש, טוב? שש, שש וחצי, טוב? תודה. עכשיו, מה קורה בעצם כשאתה מסיים את הלימודים? אנחנו ב-1944. כן. 45. 45. 45. סוף מלחמת העולם. אני זוכר את היום של סוף מלחמת העולם. האווירה הייתה כבר, עקבנו אחרי המלחמה כל הזמן, אחרי תוצאות המלחמה. מ-43 זה נטה לצד הטוב. ואולי קוריוז באמצע. הבן של בן גוריון, עמוס, למד בכדורי. וכדורי, ובן גוריון היה, הייתה לו, היה לו קשר לכדורי. ופיאט, שהיה מנהל בית הספר, הריץ אותו. והוא היה נוסע עם אשתו לפגרה בטבריה. איך קראו למלון המפורסם בטבריה? גלי כנרת. ובדרך חזרה מגלי כנרת הוא היה עוצר בכדורי. ואז אשתו הייתה מקבלת 3 תרנגולות ותריסר ביצים. זו הייתה תקופה שלא היה מה לאכול בארץ. ותריסר ביצים ועוד ירקות וזה. וכדור, ופיאט שכנע אותו להופיע בפני התלמידים. ולומר כמה דברים. והוא דיבר. קצר מאוד. ואני זוכר את המילים האחרונות שלו, עלינו להיכון לבאות. זה היה לקראת סיום המלחמה, עם העלייה הגדולה וכל מה שקשור בזה. מתי אתה חושב שהבנת באמת מה קרה באירופה, או שפגשת פעם ראשונה מישהו שבא משם? אחרי המלחמה. אבל יש איזה רגע שפגשת ניצול שואה או משהו כזה, פנים על פנים, שהרגשת את זה? בבית הספר הבבי, למדה שנה אחריי, מה שמה היה? נו, הייתה זמרת. מה אתה אומר? לא שמעתי. בבית ספר עממי למדה שנה אחריי, בחורה שגדלה בחדרה, לא הייתה חדרתית. מה הייתה? זמרת? והייתה, הייתה אחר כך נשואה, בעלה נהרג בגולן, במלחמת יום כיפור. על כל פנים, היא שרה את השיר על, על, על העיר השרופה, ומזה הצטבר אצלי, לאט לאט הצטברה התעניינות וידע, ובסוף המלחמה ידענו מה קרה שם. העיירה בוערת. העיירה בוערת. בסוף המלחמה ידענו די בפרוטרוט מה קרה במשך המלחמה. היו הנציגים של הסוכנות בטורקיה,
שמרו את הקשר עם הגרמנים וניסו לעשות עסקאות, וכל זה התפרסם מהר מאוד אחרי המלחמה. אני גמרתי את הלימודים. מוגי, תספר קצת על יוסי. מה? רגע. אני גמרתי את בית הספר בסוף השנה השנייה, זה היה בסביבות ספטמבר, משהו כזה. עכשיו, באמת אני אספר על אחד החברים הטובים שלי, בחור בשם יוסי מרגלית. הוא היה יליד ירושלים, היה גדול ממני בשנתיים או בשלוש, הייתה לו משפחה בחדרה. יוסי מרגלית, הייתה לו משפחה בחדרה, והוא היה בא לבקר בחדרה. הוא היה בחור יפה, והבנות מתו עליו, הבנות היותר. אני הכרתי אותו, כי הבן של הקרובים שלו בחדרה היה חבר שלי, למד איתי יחד, צבי רודין. למד איתי יחד, ואז הכרתי אותו. והנה יום אחד הוא מופיע בכדורי. מה קרה? הוא היה חולני בילדותו, ואימא שלו ואבא שלו טיפלו בו בצמר גפן. וכשפרצה המלחמה, והוא היה צעיר מדי, אבל קצת יותר מאוחר, ב-42, הוא התגייס לצבא הבריטי, וקיבלו אותו. אבא שלו היה הפקיד המנדטורי הבכיר ביותר בארץ. היה מרגלית, הוא היה סמנכ"ל של משרד החקלאות. כדורי היו כפופים אליו. והוא הפך את העולם שישחררו את הבן שלו בצבא, בגלל מצב בריאותי. והוא הצליח לשחרר אותו למורת רוחו. והוא היה לגמרי בודד, כל החברים שלו הלכו לצבא. והוא היה לגמרי בודד, ואז אבא שלו אמר לו, אני אסדר לך מקום בכדורי. שם תעבוד במשק ותהיה מבסוט. הוא בא, ואני קיבלתי אותו. ואני הדרכתי אותו, ואני חינכתי אותו, ואני גידלתי אותו. למרות שהיה גדול ממני שלוש שנים. ובסופו של דבר, לאחר שגמרנו את כדורי, אני ידעתי שאני הולך לפלמ"ח יחד עם יעקב ישראלית, לגרעין של מכבי הצעיר שהיה בפלמ"ח, לגרעין ג', כי היו כבר שני גרעינים לפנינו שהיו גם כן בפלמ"ח, הגרעין ב' היה בפלמ"ח. שאלת אותו, מה אתה מתכונן לעשות? הוא אומר, אני לא יודע, אני עובד עצות, מה אני הולך לעשות? אני מנותק מכל החברים שלי. החברים שלי זה מי שגדלתי איתם בכדורי. אמרת לו, בוא איתי לגרעין של מכבי צעיר, אתה ברוחך קרוב לעניין, ואתה תרגיש טוב מאוד. והוא בא, והוא נקלט, והוא היה מהטובים שבאנו. והוא היה במלווי השיירות, ברגע שפרצה מלחמה, הוא התגייס לרזרבה של הפלמ"ח, והיה במלווי השיירות. והאימא שלו הפכה את העולם, הוא היה ילד של אימא ואבא, אבל בעיקר של אימא. כי אבא נפטר די מוקדם. אני לא זוכר בדיוק, אבל כשאני באתי לבקר את האימא שלו, אבא שלו כבר לא היה בחיים. והיא הפכה עולמות, ואז הפכו אותו ממלווי השיירות להיות הגסבר של השיירות בסוכנות בירושלים. והוא היה מחלק את הכסף וכו', והוא נהרג בפיצוץ הסוכנות. הוא היה חבר טוב מאוד שלי, ומאוד מאוד כאב לי. הלכתי לבקר את האימא שלו, והיא אומרת כל הזמן, יוסי היה אומר, מה דואגת לי? תראי את ישראל, הוא בעיר העתיקה, הוא לא יצא משם חי. הוא לא יצא משם חי. אני מה, אצלי הכל בסדר. ובסופו של דבר, אני יצאתי חי. הגורל הוא, אי אפשר להכתיב לו. מי יודע מה ילד יום, מה שאני אומר. Anyhow. בוא נחזור ל... אני רוצה להגיד, כי אתה בעצם אמור להגיע עכשיו בסוף 45 כן. לגבעת חיים. כן. איך זה קורה בעצם? מה... אתם מגיעים לגבעת חיים בתור מה? גרעין של המכבי הצעיר.
מכל הארץ. ואתם אז בקיץ... נפגשים עוד קודם, נפגשים קודם בפגישות של כל המחזור כולו, ושם הכרתי את שושנה בפעם, ראיתי אותה בפעם הראשונה, והיא נכנסה לי עמוק ל... ואחר כך הם יצאו למחנה עבודה ברמת דוד. ואנחנו גמרנו את כדורי אחרי שהם כמעט סיימו את רמת דוד. אז אני לרמת דוד, אני ויעקב ישראלית ויוסי מרגלית לא הגענו לרמת דוד. אנחנו הגענו ישר לגבעת חיים. הייתי כמה ימים בבית וישר לגבעת חיים. והיינו בפלמ"ח, עבדנו שבועיים לחודש ושבועיים אימונים. ועשינו אימוני שדה מאוד רציניים והלכנו הרבה מאוד. אני זוכר מסע שבו היינו חמישה איש שסחבנו מטענים של תחמושת מגבעת חיים לרמת הכובש. והלכנו בלילה בין כפרים ערביים והבאנו בבוקר, הבאנו את זה לרמת הכובש. לא היה בתקופה הזו מתח עם הכפרים מסביב, קקון וכל הכפרים? היה ולא, היה ולא היה. היה ולא היה. אני אספר לך עוד סיפור ששכחתי בינתיים. באמצע כדורי, חופשות היו פעם בחודשיים או שלושה. והייתי מגיע הביתה ביום שישי, ובדרך כלל במוצאי שבת הייתי חוזר לכדורי ללימודים. אוטובוס מחדרה לאפולה, כשהגענו לאפולה, היינו שניים מחדרה, הגענו לאפולה, אגד היה סגור, לא היו כבר תנועה, לא היה שום דבר, ופגשנו שם עוד שלושה כדוריסטים. אחד מהם היה דודיק בן יהודה, הוא היה בכיתה ב', אני הייתי באלף. לא הייתה ברירה, התחלנו ללכת מאפולה לכדורי, זה 16 קילומטר. זה לא... זה עובר דרך כפרים ערביים. והלכנו, הלכנו כמעט את חצי הדרך, פתאום אנחנו רואים מכונית מאחורינו, כמעט שלא היו מכוניות אז. ואנחנו מרימים את היד והמכונית נעצרת. הוא אומר, לאן בחורים? לכדורי. אז הוא אומר, בואו, אני יורד לכנרת, אני יוריד אתכם במסחה, אחרי מסחה ישנה ירידה לכנרת. לוי אשכול, לוי שקולניק. ואז הוא התחיל לשאול כל אחד מאיפה הוא וזה, והוא שאל את דודיק בן יהודה, הוא אמר לו, אז הוא אומר, אני הייתי חבר של אבא שלך, אבא שלו נהרג במאורעות 36. אני הייתי חבר של אבא שלך, אז הוא כבר הביא אותנו עד כדורי, עד השער של כדורי. אז זה סיפור. כן, אתה מתאר ללכת מגבעת חיים לרמת הכובש, זה טירה, זה לעבור את טירה ו... כן, כן, היינו עוקפים, עוקפים. הייתי עושה את זה כל יום. עשינו הרבה הליכות ברגל, הכרנו את כל הסביבה, וידענו גם בלילה איך ללכת. ידענו איך ללכת. אז בואו תספר על הקרב על גבעת חיים. אז האם לפני זה הספקת להשתתף בעוד איזה פעילות? הייתי הרבה מאוד בפעילויות. לא, קודם כל... פעילות מבצעית ממש יצאתם? כן, כן. כן. דני מס שהיה מפקד הפלוגה. כן. איכשהו, אני לא יודע, נוצר בינינו קשר. אני כבר לא זוכר איך, אני מאוד הערכתי אותו. אני הייתי יושב על ידו, אני הקראתי לה מהספר שלי, הייתי יושב על ידו בפגישות של המחלקה וזה, כן. והוא היה מצייר קריקטורות. על בפנקס שלו, ואני הייתי רואה. ואמרתי לה, וזה כתוב בספר. אחר כך פתאום גילתה ספר ישן שלו, שראית אותו, שהוא ציורים שלו מתקופה, מאותה תקופה. הוא היה בחור צנום, רזה, מטולטל, חכם, רגיש, איש ספרות, תרבות. אבא שלו היה מנהל הוצאת ספרים. מה אתה, אתה רוצה משהו? לא, רק הרעש, פליז, the noise. Don't make noise. פליז. אוקיי. תודה. כן. איפה היינו? על דני מס, על אבא שלו. כן, כן. והוא, מאחר והייתי מחדרה, והיו כל מיני דברים שהתבצעו באזור,
אז הוא תמיד לקח אותי. היה אירוע אחד שציפו לרכבת, שיהיה רכבת מסע, שיהיה עליה מטען של נשק, ושעליה היו צריכים לעלות שני בחורים בחיפה, להתגנב ולזרוק את הארגזים עם הנשק באזור גל שמואל. אנחנו הגענו לגל שמואל, אני ועוד כמה, לא מהמחלקה שלנו, אותי לקחו מהמחלקה להיות מדריך שלהם בשטח, והרכבת עברה, אבל לא הגיע כלום. לא נעצרה ולא... הייתה איזו תקלה בכל העסק. היה מעניין, כי הם נזכר סיפור של שוד רכבות של... היה מקרה שני שגם כן, ובסוף לא יצא כלום. הייתי בהרבה קורסים, הייתי בקורס ב... חבלה, זה היה בדרום, באחד הקיבוצים בדרום, הייתי בקורס לעזרה ראשונה, הייתי מאוד פעיל. חוץ מזה, הגרעין התנהל כגרעין של המכבי הצעיר. אמנם בפלמ"ח, אבל במכבי הצעיר היה מפקד פלוגה, מפקד המחלקה, אבל הוא לא התערב בחיים החברתיים שלנו. אתה אומר להבדיל מהפלמ"ח, שלהבדיל מקבוצות אחרות? לא, אני מניח שזה אותו דבר היה בגרעינים אחרים. במחלקות אחרות אני לא יודע, אבל בגרעינים אחרים, זאת אומרת, בגרעינים שהתעתדו להמשיך הלאה, גם אנחנו התעתדנו עקרונית להמשיך הלאה במכבי הצעיר, היה לנו קיבוץ אחד, איך קראו לו? הסוללים. היה ציפורי. ציפורי, כן. יש קיבוץ אחד שנוצר... מה שמו היה? של המכבי הצעיר. קיבוץ הסוללים. סוללים, כן. הסוללים. הזיכרון שלי לשמות חלש מאוד ולאנשים. זה קורה בשנים האחרונות. Anyhow, איפה היינו? סיפרת על הפעילויות. תספר על הקרב על גבעת חיים. הקרב על גבעת חיים. אני אספר על שניים. הראשון, אחרי שהבריטים זיהו שהעקבות מוליכים לגבעת חיים, כי אני יוצא, אני הייתי, מיד כשהתגייסנו לפלמ"ח, אחרי שבוע, מינו אותי לסליקר. אתה יודע מה זה? בטח. זה היה כבוד גדול, אני הרגשתי מאוד טוב עם זה. עוד בחור אחד מהמחלקה שלנו, שנינו היינו סליקרים, והיינו הולכים בלילות עם... בחור בשם צדוק שהיה בפלמ"ח על יד גבעת חיים, קיבוץ על יד גבעת חיים, עין החורש. והוא היה במחלקה הערבית, והוא היה אחראי על כל הנשק של הפלמ"ח בגבעת חיים, ועל כל הסליקים, ואנחנו עבדנו איתו. היינו, הסליקים היו קבורים באדמה בתוך... בתוך... לא. צדוק. צדוק. כן. הסליקרים היו בתוך פחי כדי חלב. סגורים היטב, משומנים, אבל צריך היה להוציא אותם ולנקות בידי כמה שבועות. בכל זאת, זה היה סופג, גם, אולי גם רטיבות, אז היינו מנגבים אותם ומורחים אותם בגריז. וזה העסיק אותי מאוד, כי בלילות שהייתי יוצא, למחרת הלכתי לעבוד. ומאחר ובגבעת חיים נפלתי להם כמו מהשמיים. הייתי, גמרתי בית ספר חקלאי, הייתי חולב 10 פרות ליום, בבוקר ובערב, וידעתי לחרוש, הכל, כל עבודה חקלאית. אני הייתי החקלאי בכל הגרעין. ברפת, אמרתי, עבדתי ברפת, חלבתי 10 פרות ליום. היו לי ידיים חזקות אז. והעקבות של ה... הם קיבלו את הנשק מאיתנו, החזירו לנו אותו, אנחנו תמנו אותו, אבל העקבות הוליכו לגבעת חיים, והצבא הבריטי הגיע לגבעת חיים,
פרץ לגבעת חיים, ובדרך הרגו שלושה אנשים, עוד כמה את זוכרת, אני לא, שניסו לעבור מעין החורש ומחדרה, ו... ואחר כך הם לקחו כמה מאנשי גבעת חיים, כולל אחד מהמחלקה שלנו, שגר איתי באוהל, היינו שלושה באוהל, בחור בשם זאב טיקטיצקי, שהוא, אני חושב שהוא עדיין חבר כנרת, דיברתי איתו לפני שנתיים, צלצלתי אליו והשגתי אותו בטלפון. הייתי באיזה יום הולדת של בן של בן דודי, ושם ישב על ידי מישהו שדיבר כל הזמן, ובסוף אמרתי לו, מאין אתה? אז הוא אומר, אני חבר כנרת. אז אמרתי לו, אתה מכיר את טיקי? הוא אומר, בוודאי, אז תן לי את מספר הטלפון שלו. אז הוא נתן לי, ואני צלצלתי ודיברנו. גרנו באוהל אחד. קודם היינו עד לתקופה של הפשיטה הבריטית, היה לנו מחנה מרוכז, מחנה של חטא של אוהלים, עם אוהל של הממ באמצע, והיינו שלושה לאוהל, ואחר כך פיזרו אותנו במשק, אוהלים, אחד על יד הבריכה, אנחנו היינו על יד הבריכה, על יד המקלחות של הבריכה, ופיזרו את כל שלושה, היו מקום קצת יותר מוחק, אבל היינו מתכנסים במועדון של המחלקה, שזה היה המועדון שלנו. תספר, מה קרה בקרב עצמו, באירוע עצמו? באירוע עצמו הם באו לחפש נשק. הם לא מצאו נשק בגבעת חיים. הם לא מצאו נשק, הם חיפשו את הבחורים. הם חיפשו בחורים וחיפשו נשק, ומצאו מספר אנשים בגילים שהתאימו להם פחות או יותר. זה היה די באלימות ודי בכוח. ואיכשהו אני הצלחתי לצאת בשלום, וחבר שלי לאוהל, טיקי, הוא הלך ללטרון. הוא היה בלטרון איזה חודש ימים או משהו כזה. ואחר כך הם פינו, ולקח קצת זמן, אבל הרוחות נרגעו והקיבוץ חזר לעבוד בצורה רגילה ושוטפת. אחר כך באה שבת השחורה, ושם לא היו חוכמות. הם לא עמדו מסביב לגדר וחיכו עד שאנחנו נסכים שהם ייכנסו, שגם אז הם נכנסו בכוח בסוף. פה הם באו ישר עם טנקים וזה, ופרצו את הכל, וכינסו את כל הגברים, ואחד אחד עבר, והיה צריך להגיד את שמו, וכל אחד אמר, אני יהודי מארץ ישראל, וכשחקרו ושאלו שמות, אז חילקו לנו שמות בדויים. אני קיבלתי שם של איזה בן משק לשעבר. ועצרו אז חלק גדול מאיתנו, כולל אותי, והובילו אותנו ללטרון. היינו בלטרון, הובילו אותנו לצריף גדול, היו שם צריפים גדולים של הצבא הבריטי, שנשארו מהצבא הבריטי. והייתי בצריף שבו היו כל אנשי גבעת חיים, ואנשי הפלמ"ח שהיו שם. אני הייתי אחראי על כל נושא המזון, שזה היה נושא מרכזי בחיים שלנו אז. ועל ידי, מיטה על ידי, שכב יצחק בן אהרון, ומאוד התיידדנו בתקופה ההיא, ולמדנו כל הזמן. היו שם שרת היה, והיו דוד רמז, מי עוד היה מחיפה, דוד הכהן. וקיבלנו הרצאות יום-יום, שעות של הרצאות. בן אהרון לימד אותנו תולדות הציונות ותולדות עם ישראל. מעניין אותי השאלה, למה לא ניסו לברוח? למה לא ניסו לברוח? כן. קשה לי להגיד לך, א', כי ידענו שזה לא לתקופה ארוכה. בית, אנשי האצל, היו שם, הרוב היו אנשי האצל, והם ניסו לברוח. הם ניסו לחפור. אתם הגעתם, אתם הפכתם להיות רוב, הם היו... כן, אבל אנחנו, אנחנו היינו שם זמן קצר. אחרי... אתה אומר שהאווירה הייתה שאתה באים לזמן קצר והסיפור הולך להיגמר. כן.
אנחנו הגענו, הייתה שם, היו שם חמישה אנשי פלמ"ח. היה צביקה זמיר, אם אתה זוכר את שמו. אני מכיר אותו בוודאי. אני מאוד הכרתי אותו מקרוב, הוא אחר כך היה מח"ט שלי במילואים, ונפגשנו במלחמת, מתי זה היה? המלחמה הראשונה, מלחמת סיני הראשונה, אנחנו היינו על גבול הצפון, הגדוד שלנו, והוא היה מח"ט. רגע, אבל תחזור, אני רוצה לדבר על הטרון, על האווירה. האווירה... כמה אנשים הייתם שם? היינו... קודם כל, כל אנשי גבעת חיים. לא, בסך לא... הכל בכל הארץ נעצרו 3,000 אנשים, אני יודע. תראה, רגע. הרוב הגדול ישבו ברפיח. כן. בלטרון היו חלק יחסית די קטן. היו אולי שני צריפים של אנשי... הגנה. היו חמישה איש, שאמרתי לך, עם צביקה זמיר, שתפסו אותם בצפון, פלוגה בצפון, הוא היה ממקף או כבר ממם צביקה. והם קיבלו מאסר, והם נשארו בלטרון. אותנו העבירו אחרי חודש בערך, העבירו אותנו לרפיח. כמה זמן ישבתם בסופו של דבר? חודשיים. אז הספקת להיות ברפיח. חודש בלטרון וחודש ברפיח, ואחר כך שחררו אותנו. אבל זה כמה מאות של אנשים הייתם. כן. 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 זהו, ישבנו ברפיח. נשארה לי מזה מזכרת שאני לא יודע איפה היא, של עבודת עץ זית שגילפתי. בלטרון, אבל יצא לך לפגוש אישית אנשי אצל ולך? כן, כן. ולשוחח איתם? כן, כן, ולדבר איתם. וניהלנו ויכוחים, והם ניסו להשפיע עלינו. היו ידידותיים מאוד, כן, מאוד. הם קיבלו אותנו מאוד יפה, והם עזרו לנו להתאקלם, וממש יפה. ובאחד הימים הופיעה שם השחקנית. תעזרי לי. חנה רובינה. והיא הופיעה לפני כל האסירים העצורים בלטרון, אמרו לי, ואני כתבתי חרציות זר, והגשתי לה, והיא חיבקה אותי, ואני הייתי מאושר, ואחר כך אמרו לי, אל תחץ ידיים, כי אתה נגעת בה. אז אחרי חודשיים אתם משתחררים וחוזרים, אנחנו מדברים כבר על, נעצרתם בסוף יוני, יולי-אוגוסט, בספטמבר אתם פחות או יותר חוזרים לעניינים, ספטמבר 46. חוזרים לגבעת חיים. כן. והיא כבר התחילה הרגשה שאנחנו מתקרבים לסיום. ואז עמי פוקס, שגר איתי באוהל, יחד עם טיקי, אחר כך איכשהו התרחקנו קצת, אנחנו במקום האוהל בנינו סוכה על אקליפטוס. סידרנו לוחות קרשים על הענפים שדפקנו, והיא... משהו ששכח עלינו, והיו לי מפתחות של בית החרושת גת, שהיה בית חרושת לתוצרת פירות בגבעת חיים. והייתי בערב מכניס פירות למקרר שם, ובבוקר מוציא אותם, או למחרת בערב מוציא אותם ומביא אותם לסככה וסוגר את הדרך על המנעול שהיה לי מפתח אליו. והיו באים כל החבר'ה, בנות, בנים, היו עולים למעלה למלונה שלנו, שאפשר היה להושיב שם 6-7 נערים, נערות, ואוכלים ונהנים. עוד לפני זה למדו לגנוב, כי היו, למשל, היו גונבים תרנגולות. כן. אבזים. אני הייתי רואה אבזים ביום, והוא היה תופס איזה אבז בלילה. קוטל אותו ו... אז בואו ניכנס לשנת 47. מה קורה בעצם? אתם נשארים מגויסים? אתם נשארים... רגע. אנחנו קודם כל 46 אנחנו בפלמ"ח. כן. אנחנו משתחררים מהפלמ"ח. אנחנו משתחררים מהפלמ"ח. וכל אחד הולך לדרכו. קוקי. לא שמעתי מה היא אמרה, אבל... שנייה אחת. בוא, אני אשאל אותך שאלה קצרה. הבחור ש...
מה שהבנתי ממנו... הוא לא זכר. לא, הוא זכר את הפרק, הוא ממש זכר אותו איך הוא נראה גם. הוא זכר. למה הוא זכר? כי הם היו, מה שהוא מסביר, זה אתם הייתם חבורה של ילידי הארץ. נכון. המיוחסים, והם כולם באו אחרי השואה. נכון. נכון, וזה היו שתי קבוצות. התמונה שהראיתי לכם אתמול, יש... בבולגריה לא היה להם טלאי גדול, היה כפתור. כן. כפתור צהוב. והתמונה שיש לי, זה תמונה של אבא שלי עם הטלאי הצהוב. כן, אבל זה סיפור אחר, זה סיפור של יהדות בולגריה. כן. היה קשה, היה מתח, אבל בסופו של דבר... אבל הם נשארו בחיים. כן, כן. היה לנו חבר טוב שעלה בבולגריה. כן. סיפור נפלא, אז עכשיו אני אלך לראיין אותו גם בשביל תולדות ישראל. כן, כן, בהחלט. הוא, אם אתה מקליט מחדש, הוא התגייס בצ'כיה לצהל, והוא היה בקורס של חיל אוויר לטייס, הוא לא גבר אותו, אבל הוא היה עם טובי הטייסים של עם ישראל. החלק הזה שמדברים על כל הנושא של משלוחי הנשק והעזרה בהפלה, החלק של ניצולי השואה עצמם, אלה שהיו עם רוח של מנהיגים שעזרו בזה, כי תמיד רגילים לזה שחבר'ה יצאו מכאן והביאו את הנשק, יצאו מכאן והביאו את העולים. כן, אבל היו גם... אבל היו גם שם. בוודאי. היו שם אנשים מאוד רציניים. אז אומרים שיש כאן עניין היסטורי שוב, של כמו הסיפור עם העלייה השנייה, שלקחו את כל ההיסטוריה. כן. טוב, אני אמשיך. כן. אני סיימתי את כדורי. והלכתי לפלמח, כמו שאמרתי לך. היית ברפיח בוקר. הייתי, אני יודע. כן, אחרי רפיח חזרתי לגבעת חיים. כן. והשתקלנו שם על עץ אקליפטוס גבוה. בעצם שחררו אתכם. שחררו אותנו, האנגלים שחררו את רובס. לא, שחררו אתכם מהפלמח. לא. לא. עוד לא, עוד לא. נשארנו עוד בפלמח. המשכנו בפלמ"ח עוד איזה חודשיים, ואז השתחררנו, כל המחלקה השתחררה, ואיש הלך לדרכו. אני נשארתי קודם כל כמדריך ארצי במכבי הצעיר, ונסעתי בכל הארץ והדרכתי, והייתי אחראי על הגרעין שבא אחרינו, גרעין ד', הייתי מדריך שלהם. אני רוצה לשאול אותך רגע שאלה היסטורית. ב-1946, מסוף 45 לתוך 46, נלחמתם בבריטים. כן. נלחמתם הפלמ"ח. כן. 1947, תחילת 47, אין שום סימנים שהבריטים הולכים לעזוב, ומשחררים אתכם. אז מה ה-state of mind לגבי הבריטים? הם הולכים להישאר? הם הולכים לעזוב? אני לא יכול לדבר בשם הבריטים. לא בשם הבריטים, בשם התפיסה של... אני רוצה להבין את הראש. היישוב בכללו... נלחם בגדול נגד הבריטים. בתחילה, אם בשלב מסוים, הוקמה מה שנקרא תנועת המרי, שזה היה שילוב בין, של ההגנה עם האצ"ל ועם הלח"י. גם הלח"י השתתף. אבל אחרי פיצוץ, מלון בלך דוד נגמר. למה שחררו? לא צריך יותר, מה התפיסה? היה שקט. אחרי שהשתחרר, שפיצוץ מלון המלך דוד, הפלמ"ח די דיכא את האצ"ל, והחזיק אותם קצר, ולא היו פעולות יותר, היו מעט מאוד פעילויות של האצ"ל, והיה שקט. והאנגלים התעתדו לעזוב בלחץ של... רגע, אני אגיד לו שהוא... מה רצית? אני שומע את הצעקות שלו, אז... בהודית. כן. anyhow, הייתה תקופה די שקטה יחסית. האנגלים התעתדו לעזוב כתוצאה מ-45. הם, כשהיישוב ממש כולו לחם נגדם, הפגינו. זה לא היה בלוחמה בנשק, אבל גם בנשק. היה
ללקשרים וכולי. אחרי פירוק תנועת המרי, כל העסק די נחלש, וכתוצאה מזה האנגלים החליטו לעזוב את הארץ בפרט, פרצו הבוראות וכולי, וזה אילץ אותם לעזוב. מה קורה בשנת 47? אתם פשוט עובדים בקיבוץ? לא, אנחנו, הגרעין התפרק, איש הלך לדרכו, אני נשארתי במכבי הצעיר, הדרכתי את הגרעין שבא אחרינו, תקופה קצרה, חודשיים או משהו כזה, נשארתי בידידות עם כולם, היו חברים שלי, ואז אני חזרתי הביתה. חזרתי הביתה לחדרה, והחלטתי שאני רוצה ללמוד. בכדורי, גמרתי בלי תעודת בגרות. למדתי גידול עופות וגידול בהמות וכל מה שאתה רוצה, וכימיה, הרבה כימיה, אבל לא לימודים כלליים בכלל. ואז התיישבתי בבית, ואבא הביא לי את טובי המורים, והייתי מקבל שיעורים בבית. ובמשך 8 או 7 חודשים ישבתי על התחת ולמדתי. ויצאתי וניגשתי לבחינות כניסה לאוניברסיטה בירושלים. אז הייתה אפשרות, אם, במקום תעודת בגרות, להגיש בחינות כניסה לאוניברסיטה, זה היה כמו תעודת בגרות. עם אותם המקצועות, נבחנתי על כל המקצועות, בעברית, בהיסטוריה, בתנ"ך, במתמטיקה, הכל. והתקבלתי לאוניברסיטה. רציתי להתקבל לכימיה, ולכימיה היה מעט מאוד מקומות פנויים, ולא התקבלתי לכימיה. אז נכנסתי למתמטיקה, פיזיקה, כימיה. זה מקצועות כלליים יותר, והתחלתי ללמוד באוניברסיטה. זאת אומרת, אחרי שנה של הפסקה, חזרתי ללימודים והגעתי לירושלים חודשיים לפני, ממש בספטמבר. ולמדתי חודשיים ופרצה מלחמת השחרור. ב-29 לחודש הייתה הכרזה באום, וב-30 לחודש נהרגו אנשים בדרך, באוטובוס לירושלים. בשני אוטובוסים שנסעו לירושלים נהרגו אנשים. ואז אני מיד חיפשתי כל דרך, היינו שייכים לרזרבה של הפלמ"ח. אני הייתי ברזרבה הירושלמית, ונרשמתי שם והכל, אבל כשפרצו העניינים, לא היה לי לאן ללכת, הלכתי לאגודת הסטודנטים והתגייסתי במקום. וישבנו בעמדות, ישבנו סטודנטים, הקצו 5 סטודנטים לעמדה, היינו אוכלים אצל בעלי הבית ויושבים בעמדות. ואחרי בערך 5 ימים, ביום חמישי, כינס אותנו צביקה זמיר והודיע לנו על הקמת הגדוד השישי של הפלמ"ח, שהוא עמד בראשו, הוא פיקד על הגדוד השישי, וקבע לנו להיפגש, לבוא למועדון, איך זה נקרא, זה היה בעצם מסעדה קואופרטיבית בירושלים, להיפגש שם, ומשם ניסע באוטובוסים לקריאת הנביאים. הפגישה נקבעה ליום שני, וזה היה יום רביעי או חמישי. והיה לי חבר טוב שהתחלנו ללמוד יחד, שהוא אחר כך נעשה פרופסור באוניברסיטה, דן עציון, והוא בא אליי הביתה, הוא אומר, ישראל, אני יודע שאתה ביום שני הולך לקריית הנביאים, אבל בינתיים הסטודנטים שהיינו איתם יורדים לעיר העתיקה, לחיזוק של העיר העתיקה, בוא תרד איתי, תרד איתנו עד יום שני, ותיסע חזרה, ותיסע לקריית הנביאים. ואמרתי, והוא אמר, שם יורים, שם יורים, אז כדאי שתבוא. אז הצטרפתי אליו, ונסענו
לעיר העתיקה. ובאנו לעיר העתיקה, ואחרי יום קיבלתי מינוי לפקד על 10 אנשים, שרובם היו יוצאי פלמ"ח, וסידרתי תור לצאת לחופשות, ואני כמובן שמתי את עצמי אחרון, וכשהגיע תורי, הם כולם יצאו ולא חזרו, וכשהגיע תורי, כבר לא נתנו לאנגלים, לא נתנו לצאת יותר, ואני לא הגעתי לקריית הלווים. ונשארתי בעיר העתיקה. זה המחלקה שיצא לי למדי. כן, מתי זה קרה בעצם? בינואר? זה קרה ב... בתחילת ינואר. אוקיי. ואז אתה נשאר בעיר העתיקה. אני נשאר בעיר העתיקה. אני נשאר, אי אפשר היה לצאת כבר. ביום שני כבר רציתי לצאת, אי אפשר היה לצאת. איכשהו, מפעם לפעם הם נתנו לאנשים לצאת לחופש, אבל אני כבר אז נעשיתי ממונה, אז מפקד, אז כבר לא יכולתי לצאת. ונשארתי בעיר העתיקה ועברתי את כל המלחמה בעיר העתיקה, ונפצעתי בעיר העתיקה פעמיים, והלכתי לשבי. רגע, אז אתה אומר את זה... אני, לא, אני אומר את זה כללית, ועכשיו אני אכנס לפרטים. העיר העתיקה הייתה בערך 2,000 איש, קרוב ל-2,000 איש אזרחים. אנשים שבקושי הייתה להם פרנסה. הם כולם עבדו מחוץ לעיר העתיקה, וכשהעיר העתיקה נסגרה, נותקה מירושלים, אז הם למעשה לא הייתה להם פרנסה. והם חיו רק מחלוקת מזון, וצריך היה לארגן את כל האוכלוסייה, ומצד שני צריך היה גם ליצור מערך הגנתי. ובימים הראשונים היו קרבות עם הערבים, ואחרי כ4-5 ימים של קרבות עם הערבים, הגיע הצבא האנגלי והושיב פלוגה בתוך העיר העתיקה, על גבולות של הרובע היהודי. תפסו את כל העמדות שלנו, גירשו אותנו מהם, והם תפסו אותם והציבו חיילים בתוך העמדות, ואנחנו קיימנו עמדות נגדיות בסמוך, עד כמה שאפשר. באותה תקופה היה מפקד לעיר העתיקה בשם ישראל פונט. הוא היה מוותיקי ההגנה בירושלים, בחור יפה מאוד וחכם קטן. ואחרי תקופה מסוימת, לא ארוכה, הוציאו אותו מהעיר העתיקה והעבירו אותו חזרה לירושלים, ומינו למפקד העיר העתיקה איש בשם הלפרין. אברהם הלפרין. הוא היה דתי, מבוגר, גבוה, צנום, עם זקן, אבל אישיות יוצאת מגדר הרגיל, ואסטרטג, בנקודת הראות שלי כילד בן 19, אסטרטג מעולה. והוא נכנס לעיר העתיקה ולקח את הפיקוד, ומינה מיד, שינה את כל המבנה הארגוני, מינה שני מפקדי רובעים, חילק את הרובע היהודי לשני רובעים, ומינה מפקדי רובעים לכל רובע, וסגן מפקד לכל מפקד, ואותי הוא מינה למפקד הרזרבה האזורית. האזור כולו הייתה קבוצת רזרבה של 15 איש בערך, שאני הייתי המפקד שלהם. למה? כי נראיתי לו. הייתי בפלמ"ח, הייתי לוחם. ואז התחילו הבעיות עם האנגלים. האנגלים ישבו שם, אי אפשר היה לשאת נשק, או אי אפשר היה לצאת בגלוי עם נשק. נשק היה, לא הרבה, לא היה, היה נשק דל מאוד. היו סטנים, היו כמה רובים, אנגלים וצרפתים. והייתה מרגמה 2-inch אחת, עם 3 בגזים. וזה כל מה שהיה לנו. והיו לנו בעיות כל הזמן. ירו והרגו אישה יהודייה ברובע, מהגבולות של הרובע, ואז קיבלתי הוראה לצאת ולהרוג ערבי.
אנחנו היינו בקטע מסוים סמוך לחומה, והקטע הזה היה בשליטה שלנו. והיה שטח לא בנוי בינינו לבין החומה, ושם בחומה היה מוטמן רובה. ואני הייתי אחראי עליו. יצאתי והרגתי בסילואן, מעבר לחומה, מרחק גדול. יריתי ופגעתי. לא הרגשתי טוב עם זה אף פעם, וגם עד היום הזה הרגתי אותו. ראיתי שהוא נפל, ושהתגודדו סביבו אנשים ונסעו אותו מרחוק, מרחק של מאות מטרים. אחר כך הייתה תקלה עם האנגלים. בשלב מסוים, בחורים התאמנו על המרגמה, השטותית הזאת התאמנו עליה, והופיעו קבוצה של חיילים אנגלים ותפסו אותה. ותקף נוצרה ריצה של בחורים משלנו, ואחד מהם היה עם אקדח, והוא ירה באחד מהחיילים האנגלים, לקח את הבזוקה. והתחילה מהומה ענקית, והעיר התמלאה, כל חיילי הפלוגה נכנסו לתוך הרובע לחפש. ואני הסתובבתי ברובע, והייתי, לא סיפרתי לך, אבל בשלב מסוים, ישראל פונט, שהיה מפקד העיר הראשון, אמר לי, תשמע, אני צריך מישהו שיהיה במגע עם האנגלים. האנגלים נכנסו, אני רוצה שאתה תהיה איש הקשר עם האנגלים. א', אני לא רוצה להופיע בפניהם, ב', אני לא יודע אנגלית. אמרת לו, בסדר. אז מאותו יום אני הייתי המקשר בין הצבא הבריטי וההגנה, כשהקשר שלי היה עם מפקד הפלוגה, הייתה פלוגה, והיה מפקד פלוגה, היה או סרן או רב סרן. אבל בעצם אין מחלקה פלמ"ח ספציפית שם, או שיש מחלקה. זה בעצם הגנה וכולם... אין, זה כולם הגנה, זה אנשי העיר העתיקה. אתה במקרה נקלט על השם בפלמ"ח. נקלטתי עם קבוצת סטודנטים ונשארתי תקוע שם. ממש במקרה. ממש במקרה. ונשארתי תקוע שם. ואני יוצא... אני יוצא לרחוב, מתחמק, ומפקד הפלוגה ששמו היה דיווידסון, ראה אותי. הוא אומר, ישראל, בוא אליי, בוא נעשה משהו, פה יהרגו אנשים עוד מעט. ניגשתי אליו, לחצנו ידיים, אמרתי לו, בוא, נלך יחד שנינו, אם אתה עם חיילים שלך, אני עם חיילים שלי, ונרגיע את כל הציבור. והסתובבנו בעיר והכרזנו על הפסקת נשק. מה קורה לגבי קשר עם המפקדה? הקשר היה אלחוטי בלבד. היה אלחוט? אלחוט והיה טלפון. אני צלצלתי, אבא שלי היה איש הגנה והוא היה מפקד ההגנה בחדרה, ועדיין הפרדסים לא חזרו לעבודה, ואני הייתי מצלצל אליו פעם בכמה ימים, הייתי מגיע לטלפון מצלצל אליו. ולגבי אוכל, אוכל, אנחנו בישלנו לעצמנו, בשלול, הקמנו מטבח מרכזי שבישל, היה מעט מאוד אוכל, אבל קמח היה, ואפו, המאפיות עבדו, עשו פיתות ועשו לחמים. היו שתי מאפיות בעיר העתיקה. מינואר עד מאי. כל התקופה הזאת העיר מנותקת, העיר העתיקה? מנותקת לחלוטין. חוץ מלילה אחד. בלילה אחד, אני לא זוכר את התאריך, אתה תעזור לי, הפלמ"ח, קריאות נואשות שלנו, הפלמ"ח, כשהאנגלים עזבו, הפלמ"ח הגיע, זה תחילת מאי. כן, כן. הפלמ"ח הגיע, הגדוד הרביעי, בפיקוד של דדו, הגיע... ופרץ את שער ציון, את השער של הר ציון. שער ציון. כן, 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 אוקיי. ופרץ את שער ציון ופרץ לעיר העתיקה. הביאו איתם קצת נשק ותחמושת, והביאו איתם עוד 40 זקנים. אנשים בגיל 40, 30, 40, אנחנו היינו בני 19.
והם היו לא מאומנים, לא אמרו להם שלוקחים אותם בתור מובילים, נשאים להוביל לעיר העתיקה, והשאירו אותם שם וסגרו את השאר. והם נשארו בעיר העתיקה וחלק מהם נהרגו וחלק הלכו לשבי יחד איתנו. איפה פה אז, בראייה לאחור, איפה לא פה לא ראינו את התמונה נכון, כמה שצריך בעצם להתייחס נכון? כן, בהחלט לא ראינו אותה. קודם כל, מאז שאברהם הלפרין, שהיה מפקד העיר העתיקה, הוא יום אחד, האנגלים, הקצינים האנגלים, בעיר העתיקה היה מוסד שנקרא יושב ראש הוועד של יהודי העיר העתיקה. היה יהודי בשם, תזכיר לי את שמו. היו לו שלוש בנות בגיל הבתים, שתיים מהם נאות מאוד ואחת מכוערת. אבל היא לא הייתה ביינשטיין. לא, אבל הקצינים האנגלים אהבו לבוא אליו הביתה, הוא היה מארח אותם בבית, הבנות היו מארחות אותם, היה נעים מאוד. ואני, אליי הוא שמר קשר, היהודי הזה, כי הוא הכיר את הסבא שלי. הסבא שלי, אחרי שהוא בגר את מקווה, עבד כשכיר בבית המסחר לתרופות היחידי בירושלים או היחידי בארץ. בית המסחר לתרופות של משפחת שחור. והוא היה שם כל חייו. וכשהוא, בשנותיו המבוגרות, הוא ניהל את כל בית המסחר הזה. והוא תמיד היה מספר לי איך יום אחד הופיע אצלו ערבי, עשיר מאוד. אמר לו, תראה, אני עשיר מאוד. אתה איש מקצוע, אתה עוסק ב... תרופות כל החיים שלך. הארץ הזאת הולכת וגדלה, באים אנשים יהודים מכל העולם, יצטרכו בתי מרקחת בכל הערים והיישובים. בוא נלך יחד, להקים חברה, שותפות פיפי, אני שם את הכסף, אתה נותן את המקצוע. הסבא שלי אמר, איך אני יכול לבגוד בשחור? לא יכול לעשות דבר כזה. וככה לא נעשינו טבע או לא נעשינו. טבע כבר הייתה קיימת, אז כן. לא, טבע, זה עוד הרבה לפני זה. עוד לפני, כן. הרבה לפני, אני הכרתי את טבע טוב מאוד. כן. זה שייך לחלק השני. לחזור לחלק... אני אגיד לך מה היה שמו, ויינגרטן. ויינגרטן, נכון. היהודי, זה יושב ראש הוועד של יהודי העיר העתיקה, היה שמו ויינגרטן. בוא נדבר על היום הזה, רגע, התחלת לפתוח את העניין הזה של לנסות להבין היסטורית, מה קרה? למה לא הבינו? אני אגיד לך למה. איפה, שנייה, איפה העניין הזה של מה שנקרא בחייה לדורות, שאיבדנו את העיר העתיקה? כן, כן. בשלב הזה שהפלמ"ח פרץ, לו היו נותנים עוד קצת כוח והוראה לפלמ"ח להמשיך הלאה, העיר העתיקה הייתה מתרוקנת לחלוטין. הייתה בעלה נוראה בעיר העתיקה כשהם פרצו. כן. עד שהם פרצו, הם ניסו כל הזמן, אז עוד היו רק המקומיים. כן. והם ניסו כל הזמן לפרוץ לרובע. ואנחנו, היו עוד האנגלים, והם לא יכלו לפרוץ, ואחרי אנחנו גם בלמנו אותם. כן. כשהאנגלים הסתלקו, הם ניסו לפרוץ, והם היו במצב שלא רחוק מהצלחה. ואז הרמנו, המפקד הרובע שהחליף את הלפרין, היה משה רוסנק, שהיה בחור טוב, אבל... לא היה מפקד לרובע. והזעקנו את המרכז ושלחו אז את הפלמ"ח. לו היו נותנים להם הוראה להמשיך הלאה, מה שהם עשו, הם נכנסו, הכניסו את ה-40 איש האלה עם קצת נשק ועם קצת מזון, ואמרו לי, אני אגב, אני ישנתי, הייתי בהפוגה, הייתי פצוע כבר. הייתי פצוע די רציני. אני באחת, סליחה, לא, עוד לא. אני יצאתי, התעוררתי, ואמרו, הפלמ"ח נכנס. אז רצתי לשער ציון, והשער היה פתוח. ושאלתי, איפה המפקדה? אמרו לי, על הדורמיציון, למעלה. עליתי לדורמיציון,
היה שם מי שהיה הפוליטרוק של הפלמ"ח. בני מרשק. והוא ישב שם על, על, על הרצפה של, של התקרה, וניהלנו שיחה, ואמרתי לו, מה הולך לקרות פה? מה אתם הולכים לעשות? הוא אומר, אנחנו עוזבים בבוקר, אנחנו עוזבים. אנחנו שלושה לילות לא ישנו, אנחנו נלחמים, לילה שלישי שאנחנו נלחמים, אנחנו לא נשאר פה. הוא אמר לי, בוא אני אקח אותך למי שהיה קצין המבצעים של, של הגדוד, רעננה קראו לו. הוא לקח אותי אליו, הוא אומר לי, תזעיק, תחזור לרובע, תזעיק כל מי שאתה יכול בירושלים, שישלחו תגבורת עינה שתחזיק את השער פתוח ואת הקשר איתכם. כי כשאנחנו נזוז, אתם עבודים. לא עזר כלום. למחרת, בבוקר, לא נשאר מהם זכר. הם פינו את כל הרובע, אבל הייתה, עד הצהריים היה שקט. המקומיים עוד לא התארגנו אחרי המקשה, והליגיון הערבי עוד לא הגיע. הליגיון הערבי היה בדרך. זאת הייתה הזדמנות בלתי רגילה. אני חוזר על זה בכל הזדמנות שהייתה לי, והיו לי כמה הזדמנויות לדבר על העיר העתיקה, שזה היה פספוס של ההזדמנות בלתי רגיל. לו היה מפקד לרובע, אפשר היה לעשות גם בכוחות הרובע לעשות דברים. זה קשור, אבל ההחלטה הזאת, יש, זה עניין של הפלמ"ח, אבל מה חלקו של, של שאלתיאל בסיפור? שהוא לא שלח, הוא לא, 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 הוא לא העלה על דעתו שהם יצליחו לפרוץ. הוא לא העלה על דעתו שהפלמ"ח יפרוץ, כי ניסו לפרוץ דרך שער יפו. ושם נהרג בחור שהיה במכבי הצעיר. בוא נעשה רגע הפסקה, אני גם צריך להחליף סוללה תכף, ואני אלך שנייה לשירותים. אני רוצה משהו להגיד לך. כן. אוף דרקו. כן. שני דברים שאני רוצה להוסיף. בבקשה. אחד, זה שוויינגרטן היה, החזיק מעצמו בעל של העיר העתיקה. כן. הבעלים של העיר העתיקה. והכניסה של ההגנה מאוד הרגיזה אותו. הוא טען שהוא יכול לקיים את היחסים עם האנגלים ועם הערבים ללא צורך של המעורבות של ההגנה. והמעורבות של ההגנה רק מזיקה. הוא, לדעתי, הוא זה שהסגיר את אלפרין לאנגלים. הוא הזמין את אלפרין אליו, מפעם לפעם היו מפגשים ביניהם, ואלפרין היה מעדכן אותו, כי אלפרין ארגן את העיר העתיקה לא רק את הצד ההגנתי, גם את כל הצד האזרחי. הוא דאג להביא מירושלים איש שקראו לו מוישה הבנאי, והוא ארגן קבוצות עבודה לתושבי העיר, והוא היה אחראי כל החלק האזרחי. ועשה עבודה ענקית, ומאגרטן נפגע מזה קשות. והוא הסגיר אותו לאנגלים, הוא הזמין אותו אליו הביתה וקיים איתו שיחה, וכשהוא יצא, האנגלים עצרו אותו ביציאה מהבית של, של וויינגרטן. ואני טוען שוויינגרטן הסגיר אותו. דבר שני, הרובע גבל גם ברובע הארמני. הרובע היה גבל עם הרובע הערבי, אבל חלק קטן היה קשור עם הרובע הארמני. הכניסה הייתה דרך הרובע הארמני, אבל קשה, לא, אנחנו היינו סגורים ברובע שהוא היה די מנותק. אבל היו לנו, היה לנו קצין מודיעין משלנו, ששמו היה, לא חשוב. הוא ניהל קשרים עם, ה, עם ה, הקהילה הלא יהודית, וגם הביא דרכה כל מיני מוצרים. אני למשל קיבלתי ממנו קופסה בשר בולביף וקופסה סיגריות אנגליות. אני לא ישנתי ולא אכלתי גם, ולא ככה. שלחתי לה את זה. הלך לי את זה לירושלים עם מי שיצא העירה והיא קיבלה את זה. anyhow, זה הסיפור של העיר העתיקה. הלחימה עצמה נמשכה מרגע שהאנגלים יצאו. אנחנו תפסנו שוב בפיקודי, הרזרבה תפסה את עמדת ורשה, שהייתה עמדה בולטת בתוך הרובע, בקצה הרובע של הרובע היהודי, והייתה למעשה חצי מנותקת.
וכבשנו אותה. האנגלים יצאו ואנחנו נכנסנו, ועוד השאירו לנו אוכל שם. והתחילו קרבות יומיומיים בינינו ובין הערבים, שעות. ופרצנו, ארגנתי קבוצה ופרצנו קדימה לתוך הרוב הערבי, פוצצנו עמדה ממול וחזרנו. ואחרי יומיים אמרתי, שלושה ימים, אמרתי מפקד הרובע, אין טעם להחזיק את ורשה. זה מחוץ לרובע, זה סיכון להגיע לשם, וזה לא יחזיק מעמד. והוא אישר את זה. הוא אישר ואני פיניתי את עמדת ורשה. אם תסתכל במפה, אתה תראה את זה. פינינו את עמדת ורשה, אבל התרכזנו בתוך העיר, בתוך הרובע. ונלחמנו בתוך הרובע. במשך כ-12 יום לחימה לחיים ולמוות. בקבוצה של האנשים שנכנסו עם הפריצה, ה-40 מבוגרים האלה, היה איש אחד רציני שמונה בעצם להיות מפקד העיר העתיקה במקום רוסלק. שמו היה ויינשטיין, מוטקה ויינשטיין, מוטקה גזית לשעבר, אחיו, שלמה גזית, הוא היה ראש אמן, והוא היה עתיד להיות מפקד העיר העתיקה. ואנחנו עשינו היכרות, והתחילה, ואמרתי לך, היה בערך שקט עד בסביבות שעה שתיים. בסביבות שעה שתיים הם ניסו, הליגיון ניסה להתפרץ לתוך העיר העתיקה, והוא ניסה להתפרץ מכיוון שער ציון. הם כבשו את כל הדרך משער ציון, עד לרובע שהתפנה על ידי הפלמ"ח וניסו לפרוץ לרובע. ואז אמרתי לו, אנחנו היינו בבניין האחרון, תפסתי עמדה בבניין האחרון, היה טיפת חלב, בניין של טיפת חלב, והוא הצטרף אליי, מוטקה ויינשטיין. ואמרתי לו, אין טעם שנהיה פה, בוא נצא החוצה נעלה על הקבוצה שפרצה לתוך הבניין. ויצאנו, והתחילו חילופי יריות, ואני פרצתי קדימה והוא אחריי, והיה ליגיונר, הליגיונרים התחילו לברוח חזרה, אחד גדול, ענק, בא מולי, ואני יריתי בו והוא ירה בי. ואני נפגעתי כדור פה, שיצא מפה, והנשק נפל לי מהיד, אני ימני. ומוטקה ויינשטיין שעמד מאחוריי קיבל כדור בבטן. ומאז הוא לא קיבל את הפיקוד על העיר העתיקה, והוא אחרי כמה ימים הצליחו להוציא אותו עם כשהיה לאחר הקנייה, הוציאו את הפצועים קשה, הם נתנו להוציא, הליגיון נתן להוציא אותם לעיר החדשה, והוא הוציא אותו לעיר החדשה, הוא עברי, והיה מזכירה של גולדה מאיר, וקוריוז, לפני שנה וחצי, קרטו לי רגל. אני חולה סרטן, חולה סוכרת, לא סרטן. וקרטו לי רגל. ואחרי זה, אחי, בעזרת אחי, הוא ניהל חברה שהוא כבר לא היה בה, והיה להם בית אבות. לחברה היה בית אבות, והוא מינה את המנכ״ל של בית האבות. ובית האבות, המנכ״ל הזה נשאר חייב לו כל חייו. והוא אמר לו, תסדר מקום לאחי. והוא סידר מקום לשבועיים. והיה חדר אחד, היו שם שני אגפים בבית האבות הזה. אגף של אנשים שישבו שם כל הזמן, זה היה קומה עליונה, מאוד מסודרת ויפה, וקומה תחתונה שהיו כל מיני חלקאים ונתקעים. בקומה התחתונה היה חדר לשלושה גברים, היחידי, כל השאר היו נשים. ואותי הכניסו לחדר של הגברים. והמיטה שאני שכבתי בה הייתה המיטה שבה נפטר מוטקה ויינשטיין, מוטקה גזית. הספרים שלו, נשאר ארון כוננית ספרים שלו, עם הקדשות מכל מיני אנשים, מגדולי האומה ועד ל... הוא היה עכשיו לאיש פוליטי במדרגה די גבוהה. וזה היה קוריוז.
אז איך תשאל איך אתה רוצה להמשיך? כי אנחנו אחרי בשלב מסוים גם היו המון נפגעים, המון נפגעים. אני המשכתי לעמוד בעמדות, בלי יד, בלי נשק, עם אקדח ביד שמאל, אבל העסק הלך והתפורר, אנשים נהרגו בכמויות. וברגע מסוים, והאוכלוסייה האזרחית כולה פונתה מבתיה, פינתה את עצמה מהבתים והתרכזו במרתפים של בתי הכנסת הגדולים. היו שלושה בתי כנסת גדולים, החורבה ועוד שני בתי כנסת גדולים. החורבה זה שם דבר היה. והתחיל לחץ של הציבור, של אנשים זקנים, להפסיק את המלחמה. וברגע מסוים יצאה קבוצה עם דגל לבן. ואז כבר לא הייתה ברירה, ומוישה רוסלק חתם על הסכם קנייה עם עבדאללה טל. ואז העיר העתיקה, מה ששרד מהלוחמים בעיר העתיקה נכנעה. והרוב הלכו לשבי מיד, ואת הפצועים הם העבירו ל-so-called בית חולים באמן. מה זה בית חולים? זה שכבנו על הרצפה. זה היה אולם גדול, בלי מיטות, בלי מזרונים. שכבנו על הרצפה. וגם משפחת וינגרטן הייתה שם. כל המשפחה עם שלושת הבנות, הבת הצעירה הייתה מאוד נחמדה והיא הייתה מאוד בסדר. היא הייתה אחות. והיא עבדה עם הצוות הרפואי שלנו. היו לנו צוות רפואי שבהדסה היו רופא ראשי ושני רופאים צעירים, והם טיפלו בפצועים. והמזל היה שבראש הצוות הרפואי היה רופא לא כל כך בעל, איך להגיד, בעל תוארים, אבל היה לו, הוא היה רופא אצל ויגייט. הוא ידע, טיפול בפצועים, זה היה המקצוע שלו. והוא טיפל בפצועים של העיר העתיקה, טיפל בי, טיפל באחרים. אתה מתכוון מישהו ליווה אתכם? לא, רק מישהו אחר מהרופאים הלך לשבי איתנו. אחד מהרופאים הלך איתנו לשבי. אני לא זוכר את שמו, אבל הלך איתנו לשבי. זה היה אולם גדול, שכבנו על הרצפות, כל משפחת וינגרטן הייתה שם. ואחרי שבוע שחררו את משפחת וינגרטן, ואותנו, הפצועים, העבירו חזרה למחנה הכללי. שחררו אותם זה... לירושלים. בתמורה להלשנה? אני לא יודע. אין לי, אני לא יכול... בתמורה להלשנה, ההלשנה הייתה לאנגלים. זה כבר היה הלגיון הערבי, שהיה בפיקוד אנגלי, של בשאר, של גלאם פאשה. אבל זה כבר לא היה הלגיון של התקופה ההיא. אז שיספר לך איך הוא הכניס את האקדח. כן, אני, כשידעתי שאני הולך לשבי, היה לי אקדח. שהסתובבתי איתו כל הזמן, ופרקתי אותו, וחצי ממנו היה בתוך, הגבס היה על כל הזרוע, הכנסתי את הקנה בתוך הזרוע, ואת הקאט הכנסתי בתוך כיכר לחם. חתכתי אותה ומילאתי, הוצאתי ממנה חלק מהפנים, סגרתי אותה עם האקדח בפנים, ובמחנה היה אוהל, כשהגעתי למחנה אחרי השבוע הזה במפרק, במפרק, הגעתי למחנה שהוא היה בקצה הגבול של ירדן, קרוב לעיראק, על הכביש לעיראק, בשדה חשוף לחלוטין, הקימו שם גדרות ואוהלים, והיה שם אוהל לשמונה, כל אוהל שמונה איש, היינו באוהל, חבר טוב שלי שהיה סגן מפקד קטע, שאחר כך היה פרופסור באוניברסיטה, ש...
שהיה חבר טוב מאוד שלי, שהיינו יחד 9 חודשים, שאני... כשהעיר העתיקה נכנעה, אז גלאב פשא, אז עבדאללה טל, דרש שיתלו לו מישהו שיכול לצאת העירה וליצור את הקשר, כי פינו את כל האזרחים, אבל שיתחייב לחזור. והוא, החבר שלי, הציע את עצמו, והוא יצא ופגש את העם. דיסל זלדס, כן. והוא יצא ופגש את האבא שלו, ויומיים אחרי זה אבא שלו נהרג בהפגזה. אבל הוא חזר, ואני תמיד הייתי מתבדח איתו, אמרתי לו, אנחנו נפלנו בשבי ואתה התנדבת לשבי. אבל האחות שחבשה אותו, היא ידעה שהוא נפל האקדח בתוך הגבס, וככה הוא הלך, ובמחנה הוא... הוא היה פצוע, גם כי היה לו כדור ברגל, אבל זה נשאר אצלו ברגל הרבה שנים. אחרי זה ניתחו אותו והוציאו לו את הקליע הזה מהרגל. אבל הוא היה עם קליע ברגל עד שהוא התחיל לסבול מזה. נעשה פרופסור לפיזיקה, והוא נפטר לפני 3 שנים. והאקדח היה איתו. מה ידעתם על מה שקורה כאן בארץ? ידענו הכל. ברגע שהגענו לשבי, קודם כל, הישראלים מתארגנים מהר. אז היו בשבי אנשי נער הרעים, אנשים מגוש עציון, אלה שנשארו בחיים, כי אנשי כפר עציון נשארו מהם 3, כל השאר נהרגו. ולעומת זה, מרבדים ומ... איך זה, היו שם 3 יישובים, 3 נשארו, אז הם היו בשבי. וכל הגברים מהעיר העתיקה. לקחו את כל הזכרים מהעיר העתיקה מגיל 8 עד גיל 70. אבל ההתארגנות הייתה בהירה מאוד. היה ועד של אני עוד לא הייתי שם, אז גם לא הלכתי לבחירות. נבחר ועד, אחד היה רוסנק מהעיר העתיקה, מגוש עציון היה סגן המפקד של... המפקד של גוש עציון נהרג בלחימה. וסגנו היה טריינר, אברהם תמיר. אברהם טריינין. והוא היה מפקד עדיין של כל הקבוצה של, של גוש עציון. גם דני מט היה איתכם ב... דני מט היה. כן. שר ישוב. נכון, כן, שר ישוב. שר ישוב זה סיפור מעניין. שר ישוב היה בעיר העתיקה. כן. והוא היה, הוא היה בחור נחמד, אבל הוא היה לוחם מן השורה. אבל הוא למד רבנות, וכשהוא נפצע, הוא קיבל כדור ברגל, אז היה לו קהל של מטפלים. ובשבי גם כן, היה לו צימר. הייתי ביחסים, הוא היה איתי ביחסים מאוד טובים אליי, לא בגללו, אני את הצד המשפחתי שלו לא הערכתי בכלל. הוא היה גיסו של הרב הראשי. גורן. של גורן. הוא היה גיסו של גורן. וגורן דאג לשחרר אותו כרב, הוא קיבל את הרבנות. דרך גורן, והוא שחרר אותו מהשבי. הוא המקרה היחידי שהשתחרר מהשבי אחרי 4 חודשים, בזכות היותו רב. וכשחזרנו מהשבי אחרי 9 חודשים, הוא עם הרב גורן קיבלו את פנינו ביציאה. והוא מאוד שמח לראות אותי וחיבק אותי ולקח אותי לרב גורן, שאני אכיר את הרב גורן. ואני ניגשתי לרב גורן, אמרתי את שמי ולחצתי את היד, והוא אומר, מה טיבו של לרמן זה? אז אמרתי, תודה רבה, הסובבתי והלכתי. אחר כך, שנים רבות אחרי זה, הייתי מנכ"ל של אגודת הקורמים, של היקבים, של כרמל מזרחי. והוא היה רב ראשי, הוא היה בא כל שנה, ערב החג, ליקב בראשון, לקבל את הבנת יין שלו, הוא עם אשתו. ואני
אז בידידות רבה נתתי לו תריסר בקבוקי יין לחג. אני יכול להמשיך לדבר, אבל... חוץ מזה במחנה התארגנו, מי שעמד שם בראש הבת של המחנה היה יהודי בשם בלוסטיין, שבא מחברת החשמל, שהוא נתפס בנהריים. הוא היה אחראי על נהריים, על ההגנה של נהריים. הוא היה דובר ערבית מצוין, יוסף בלופשטיין, והוא קשר קשרים, הוא היה מפקד הפנימי של המחנה, מינינו אותו למפקד הפנימי של המחנה, והוא קשר קשרים אדוקים מאוד עם הקפטן הירדני שהיה ממונה על המחנה. קצין שמן, עצלן, לא עניין אותו שום דבר. מי שניהל את המחנה היה רב סבל, בדואי, נבזה ממדרגה ראשונה. הוא היה מתהלך עם קורבץ', זה שוט, מסלח לי, מעבר מין של שור, והיה מכה על ימין ועל שמאל, ופחדו ממנו, כולם פחד מוות. עד שאני הגעתי, ואני יום אחד, כולם היו מסובבים במשך היום, היו מסתובבים במחנה, או בקורסים, או בזה, או מסתובבים במחנה. היה מלא אנשים. הוא היה נכנס, כולם היו בורחים. הוא נכנס, כולם ברחו, אני נשארתי לעמוד. נשארתי לעמוד באמצע המחנה. והוא הגיע אליי בצעדים מרוששים, זה עם הקורבץ' ביד. הסתובבתי והסתכלתי לו בעיניים, אז הוא הוריד את הקורבץ'. והוא הרים אותו עוד פעם, אז אני הסתכלתי לו ישר לעיניים. אז הוא אמר לי, אינטיזאבט, אתה קצין. אמרת לו, כן. אז הוא אומר, תלך, תלך, אל תתגרה בי, אני לא כדאי לך, לאט לאט. אני צעד אחרי צעד הלכתי לאוהל שלי. הוא לא שכח לי את זה. אחר כך... אחר כך הרגלנו קבוצת כדורגל. היו מחנות פנויים, המחנה שלנו היה אחד מתוך ארבעה שהם הכינו. המחנה הצמוד היה לא היה בו שום דבר. הקמנו שם מגרש כדורגל, קבוצת כדורגל. ואני הייתי, מאחר והייתי עוד עם גבס על היד, לא יכולתי לשחק. אז אני הייתי ראש הקבוצה של העיר העתיקה. והלכתי לצאת איתה ביחד למגרש, לכולם נתנו לצאת, הוא עמד על יד השער. כשהגעתי אני, הוא אמר, אתה לא יוצא. אז לא יצאתי. עכשיו, יש לנו יומן, לא יומן, עיתון. הבן שלנו השיג לנו את העיתון של של העיר העתיק, של השבי. של השבי. היו הרבה אנשים שם. היו אנשים ש... יחלו שני גיליונות של העיתון שיצא, של השמונים. מדהים. אני יכולה להראות לך אותו. כן, יש לי פה, יש לי פה. ספר עוד קצת, כבר נגמור היום, אפשר אימא קצת לספר עד השחרור, ספר על השחרור. לא, השבי היה יחסית קל למדי. זאת אומרת, היה פיקוח על הלגיון הערבי של הצבא הבריטי, של הפיקוד הבריטי. כולם היו ערבים, אבל הפיקוד היה בריטי, והם נהגו לפי הנהלים. להוציא מקרה אחד של פליטת כדור של זקיף, היו מגדלי שמירה מסביב למחנה, ושומר פלט כדור, והכדור חדר לאחד האוהלים ופגע בראש למי שישן בפנים, והוא היה חבר רבדים, הוא נהרג במקום. להוציא מזה לא היו שום תקלות מיוחדות, חוץ מזה שהרב סמל הזה, היה נבזה בצורה יוצאת מהכלל. אבל בסך הכל החיים היו מאורגנים, הרבה שירה, הרבה לימודים, הרבה קורסים, הרבה השתלמויות, ולא בזבזנו את הזמן. חבר שלי, ניסן זלדס, היה בשנה שלישית פיזיקה, ואני הייתי בשנה ראשונה מתמטיקה פיזיקה, והוא לימד אותי. אני למדתי ממנו הרבה מאוד. מעניין אותי על היום של השחרור, איך זה להגיע לארץ? הם הודיעו לנו שיש הסכם בין ישראל ובין ירדן על שחרור שבויים,
ונצא בקבוצות, בחמש או שש קבוצות, במסעיות. והגיעה המסעית שלנו, אנחנו היינו השלישים בתור, זאת אומרת, זה לילות בערב, ונסענו כל הלילה, שלא יראו אותנו. וזה היה מסעית עם ברזל סגור, והחבר'ה היללו, היה מלא אנשים, והיללו כל הדרך. צפוף ולשכב על הרצפה, וזה מטלטל, וזה נסיעה ארוכה מהמחנה עד לירושלים. אני אמרתי, חבר'ה, אתם לא מתביישים, אנחנו נוסעים להשתחרר. עוד מעט נגיע לירושלים ונצא לחופש, מה אתם בוכים? זה נפסק, אנשים התחילו להבין ש... דרך איפה עברתם? דרך שער מנדלבאום? כן, לשער מנדלבאום. לשער מנדלבאום, ומשם עברנו לרובע היהודי. ברגל. כן. יש תמונה מהיום של השיפור בספר. ואני חיכה, אבא שלי עם אחי הצעיר חיכו לי, יחד עם הסבא שלי, והדוד שלי היה סגן ראש משטרת ירושלים. אז הוא בא בנהל גם כן לקבל את פניי. וזה היה השחרור. הם לקחו אותי לחדרה. הם לקחו אותי קודם, אני לא זוכר אם קודם הביתה או קודם לבסיס טירונים בלטרון. ושם התגייסנו לצה"ל, כי לא היינו מגויסים לצה"ל, וקיבלנו מספרים בצה"ל, והשתחררנו. אחר כך הוא הלך לקורס סימי מודיעין. סליחה. שלוש יהיה. לא. זהו. רצית לשמוע על הפוליטיקה. אז בוא תגיד... לדעתי, כן. בן גוריון מראש לא רצה להילחם על העיר העתיקה. הוא רצה להגיע לפשרה שהעיר העתיקה תהיה בידי הערבים והעיר החדשה בידי היהודים בחלק היהודי. זה חלק ממה שאומרים על ההסכם שהוא עשה עם עבדאללה מראש? הוא לא עשה את ההסכם עם עבדאללה. גולדה מאיר נסעה לעבדאללה וניסתה לעשות הסכם וזה לא... זה לא עלה בידה. הוא בהתחלה היה בעד, ואחר כך, בלחץ של מדינות ערב, הוא ביטל את ההסכמה שלו. והעיר העתיקה נשארה בידי ירדן, עד למלחמת ששת הימים. תשמע, בגלל כנסיית הקבר, בגלל הסיפור הארמני, בגלל הסיפור עם הירדנים, כל העסק הזה היה סיפור מסובך מבחינה פוליטית. כן. בן גוריון, תראה, לא היה ציוד, הנשק היה מועט. זה לא, והלוחמים היו ברובם בני העיר העתיקה, חלק בני העיר העתיקה, בגילים הנכונים. ואנשים שהגיעו במשלוח של המבוגרים. טוב, זה מעניין מאוד. לא שרקו אף פעם תגבורת. כן, אבל גם אי אפשר לשפוט את ההיסטוריה, זה מה שקרה קרה. אפשר לשפוט לא את ההיסטוריה, את האחראים לצד ההיסטורי. אפשר לא לשפוט אותם לדין, אבל לשפוט אותם, לשפוט אותם בדעה. התקיים בזמנו, קיימו כל מיני מפגשים בבית בן גוריון בתל אביב, קיימנו מפגש של גדוד בוריה, כן. מירושלים. הזמינו אותי לדבר על העיר העתיקה. ואני חושב שהזמינו את אלוף... אלעד פלד. אלעד פלד, לדבר על צפת. והוא תמונת הניצחון בצפת, של הפלמ"ח שניצח בצפת וכבש את העיר העתיקה. ואני, מהעיר העתיקה בירושלים, שנכבשה והלכנו בשבי. והצגתי את כל העניין, לאמיתו. ואמרתי את כל מה שאמרתי לך עכשיו, שלדעתי בן גוריון מראש לא רצה להילחם על העיר העתיקה. לא שרקו אף פעם תגבורת
ואני חושב את זה עד היום, אני לא יכול להוכיח את זה. כן, אבל אני בדעה שהוא ויתר בראש. כי היו הזדמנויות, אמרתי לך, שניתן היה לפרוץ קדימה ולכבוש את מרבית העיר העתיקה או את כולה. ואז גם האוכלוסייה הייתה בורחת. לא הייתה נשארת. או לפחות הרוב הגדול שלה. כי אני יודע, בתחילת הקרבות, מיד שהאנגלים יצאו, באחד הקרבות, הייתי בפינה מסוימת עם עוד שני אנשים, בקצה העיר העתיקה לפחות, והייתה שם פריצה של רבים לתוך הרובע, וירינו בהם, והם נסוגו בחזרה, ונתתי הוראה, אני הייתי בקומה העליונה, נתתי הוראה לשני בחורים שהיו למטה, תפרצו אחריהם. אז אחד מהם, שהוא בחור נחמד מאוד, ואני שמרתי איתו קשרים עד שהוא נפטר, אמר לי, בוא תהיה איתנו. ירדתי ופרצתי ראשון והם שניהם מאחוריי, ואז הרגנו ערבי, אני הרגתי ערבי גדול, ונכנסנו לתוך הרוב הערבי. לא היה שם אף אחד, הם כולם ברחו. ואפשר היה להמשיך ולהתקדם, אבל עם שני אנשים, מה אני עושה שם? בדיוק שבעה חודשים, 28 במאי, שאמרתי לך שאני ראינו את העיר בוערת. עד 28 ל... עד 28 בפברואר, ואז הוא חזר, ואחר כך הוא הלך ללמוד. טוב. זהו, חזרתי, רק בקיצור, אם תרצה אני אמשיך הלאה. בקיצור נמרץ, חזרתי. האוניברסיטה דלתה מהר הצופים לטרסנטה. וכימיה, אני רציתי ללמוד כימיה, ואי אפשר היה. המעבדות נשארו למעלה. ואז החלטתי ללכת לטכניון. והלכתי לטכניון, התקבלתי לטכניון, ועשיתי את 4 שנים, עכשיו גמרתי הנדסה כימית, קיבלתי תואר מהנדס כימאי. והתחלתי לעבוד. היה גם מאוד פעיל, היה יושב ראש של... והייתי פחות מ-24 כשגמרתי את הטכניון, ומיד התחתלנו, ועברנו לגור בחיפה. אני אומר, הוא היה יושב ראש עבודת הסטודנטים, הוא הרים את כל מה שנקרא נשפי הסטודנטים המפורסמים של הטכניון. קריירה. ואחר כך עבדתי במקומות שונים. אני עבדתי בערך 4 שנים במקום קבוע. וכל 4 שנים החלפתי, לא מפני שלא רצו אותי. להפך, כעסו עליי מאוד שעזבתי. אבל החלטתי שאני לא אשאר תקום במקום אחד. שהאפשרות להתקדם על ידי בחירת של מקומות שבהם אתה עושה צעד קדימה. וניהלתי חברות, הרבה חברות בארץ ובחוץ לארץ. היינו 4 שנים בחוץ לארץ, באירופה, בהולנד, 5 שנים וחצי. מה ניהלת בהולנד? הייתה לנו חברה שם, לחברת הברום, הייתה חברה בת בהולנד. אני ניהלתי אותה. זה היה סיפור אחר כך עם המטוס גם? לא שמעתי. הסיפור של המטוס של אל על גם קשור לזה? לא. היה לנו מפעל שהכימיקלים לישראל קנו בהולנד. כן. ואנחנו העברנו אותו ממזרח הולנד, היה מפעל קטן, לדרום הולנד, שהיה מפעל גדול, כימי, רציני. איזה שנים גרתם בהולנד? בהולנד. מ-77? אני, הזיכרון שלי מתחיל לבגוד בי. במלחמת לבנון הראשונה, שגריר ארגוב, שהיה בזמננו, בהולנד. ירו בו בלונדון. הוא אז נפצע בלונדון. ירו בו בלונדון, הוא היה משותק בכל גופו. ואיש שהתיידדתי איתו מאוד בהולנד, יהודי בשם ולניר, אוסקר ולניר, שהיה בעלים של חברת ולניר. התיידדתי איתו מאוד מאוד במשך. אני רוצה לשאול אותך משהו לגבי בגלל המקצוע שלך והברום והכימיה.
אני קראתי באיזשהו מקום גם, קודם כל הבריטים, אחד הדברים שהיו להם פה, לא, לא, השמיעה שלי פגומה, אבל אני שומע אותך. לגבי האינטרסים שהיו לבריטים כאן, בתקופה שהם היו כאן במנדט, כן, הנושא של, כן. של, ה... של בתי הזיקוק והנפט הוא יותר ידוע. מה שפחות ידוע זה איזה בוננזה הייתה להם בים המלח. ידוע מאוד. מה זה לא, למי לא ידוע? לי ידוע. משתי סיבות. א', כי הייתי בחברת הברום, אחר כך שהייתה חלק מים המלח, כימיקלים ישראל, אבל קודם, הרבה שנים, הרבה קודם, הדוד שלי, שגמר הנדסת חשמל בצרפת, אח של אבא שלי, עבד בים המלח. אצל, כן, בתקופה של נובומייסקי, כן. אז כי כבר אז הם הפיקו ברום. מעט מאוד, מעט. במלחמת העולם השנייה השתמשו בברום מעט מאוד. מעט מאוד. כן. כן. אבל פוספטים והשלגים הם הוציאו מפה בטונות, במיליונים. פוספטים קרו בנגב, בקריאה. כן. חברת האשלג. אשלג. כן. חברת האשלג יצרה אשלג בים המלח. כן. אני מדבר לפני קום המדינה. לפני קום המדינה, זה היה נקרא פיפי. פלסטין פוטש, בראשי תיבות קראו לזה פיפי. הם עשו הרבה כסף מזה. הם עשו הרבה מאוד כסף. והדוד שלי היה, א', הוא היה מהנדס חשמל שם, וב', הוא היה ראש קבוצת הכדורגל. הוא היה שחקן כדורגל שהוא היה צעיר, והוא היה ראש הקבוצה. כשהגלים פינו, אז ממשלת ישראל השתלטה על המפעל בדרום ים המלח. והיה כישלון טוטלי. בינו לשם אנשים לא רציניים. אחד מהם הכרתי, מהנדס אמריקאי בשם ג'ו, משהו, אני לא זוכר. והוא היה עבר בכל, היה מידידות עם ראשי השומר הצעיר, וניסו לקשר אותי איתו כשעבדתי בקיבוץ הארצי. אבל זה סיפור אחר. והוא ניהל את מפעלי ים המלח והביא לכישלון טוטלי. עד שבינו את מוטקה בקלף למנכ"ל של ים המלח, ואחר כך של כימיקלים לישראל הראשון, והוא נפטר בכימיקלים לישראל, קלטה מפעל בגרמניה, מפעל גדול בגרמניה, בלודוויגסהפן, שזה עיר גדולה על יד מנהיים. וכימיקל ישראל קלטה שם מפעל משפחתי עם 1,200 עובדים והיא השתלטה עליו ואני הייתי ממונה עליו במסגרת תפקידי בחיל. הוא היה סמנכ"ל של חיל בזמנו. אחר כך הוא גם קיבל את אופי הקיר התעשייה, תראה איזה תלוי שם. אז תשמע, אני רוצה להגיד לך... אתה רוצה להמשיך הלאה. עכשיו או תלבא זמן, תעשה הפסקה. לא, אולי באמת לחשוב לעשות פרק רק על הנושא של התעשייה בארץ, אבל פה באמת אני רוצה לשתף אותך אני חשבתי לעשות סרט בעצם, סרט דוקומנטרי שאפשר יהיה דרכו, זאת אומרת להקרין בערוץ ההיסטוריה ובעיקר במקומות האלה, על הצד הזה שנקרא בעצם התעשייה הישראלית, מהרגע בעצם שאולי מהיזמים הראשונים, אתה כמובן כמו רוטנברג. התעשייה הישראלית התחילה, כן. התחילה בשמן בתקופה של תחילת המאה ה-20, בשנות ה-20, שמן. מה עוד היה? היה קצת תעשייה שקמה בתקופת המלחמה לשירות הצבא הבריטי ותעשיית הלבשה שאז לא היה קשר, עתה וכולי, אבל תעשייה ממש קמה בסוף מלחמת השחרור. לא, אני בסדר, אבל אני מדבר על היסודות. היסודות המוקדמים היו ים המלח שהיה... הוא קם על ידי הבריטים, שמן, היו עוד, מספר מצומצם עוד של מפעלים גדולים, אני לא מדבר על תעשייה קטנה, אני מדבר על מפעלים גדולים,
אז זה היה בבית ים המלח, ושמן, ועוד שניים, שלושה מפעלים גדולים. היה גולקן ומפעלי פלדה. כן, אבל זה יותר מאוחר. יותר מאוחר. מפעלי פלדה הוקמו יותר מאוחר, בתקופה שהיינו כבר אחרי המלחמה הרבה שנים. כן, אבל איזו עוד תעשייה פרטית הייתה יזמית לפני קום המדינה? שנקר פעל אחרי קום המדינה? לפני. לפני. לפני, שנקר פעל לפני. ושבן היה בבעלות פרטית לפני קום המדינה. כן. הוא רק אחר כך עבר לידי המשביר המרכזי. הייתה לוג'יה. לוג'יה, כן. כן. ואתה? לוג'יה זה שנקר. ואתה? כן. אתה היה מפעל גדול. לא, שנקר לא היה בעלים של לוג'יה, זה היה כמה... אבל לא של אתה. לא, אתה זה היה... אתה היה לחוד. כן. שנקר היה בעלים של לוג'יה, אני חושב, כן. כן, עם עוד קבוצה של הפולנים. כן, אני כבר לא כל כך זוכר, אבל כן. כן, כן. אתה רוצה לעשות סרט על מה? אני רוצה... הקמת התעשייה בארץ. אני מוכן לעזור לך, אבל אני... היכולות שלי, הפיזיות, מוגבלות מאוד. אני אכיר לך, כשהם יחזרו מצרפת, צבי ולדמן, הוא, א', הוא גמר הנדסה כימית איתי יחד. הוא עבד, הוא הלך לעבוד עם יוסף טוליפמן, עם השם מוכר לך. בהכנות להקמה של הכור האטומי. והם חיפשו מתכות בנגב. ומצאו אורניום בנגב. וצבי היה מעורב בזה, הוא היה סגנו של טוליפן. אולי לא סגנו הרשמי, אבל הם נעשו ידידים קרובים מאוד. ואחר כך, כשהוא עזב, הוא יצא לצרפת, והיה בחברת הנדסה בינלאומית. עבד בחברת הנדסה בינלאומית, בהקמת מפעלים. אבל הוא חזר ארצה וגייסו אותו לקור של אז, והוא היה מעורב בהקמה של כמה דברים, ואז הוא התמנה למנכ״ל חברת הברום. בתקופה שחברת הברום הייתה מחלקה... זה האיש שדיברתי איתו. כן, היא הייתה מחלקה במפעל האשלג. היא הייתה מחלקה במפעל האשלג. והוא הפך ממנה למפעל גדול ונפרד מחברת האשלג. מדהים. הוא הצליח להפריד, לא הייתה הפרדה רשמית, הבעלות להלכה הייתה בידי ים המלח על הברום, אבל המפעל היה לגמרי, החברה הייתה לגמרי עצמאית. והוא הקים שתי חברות, את חברת הברום ואת חברת תרכבות ברום, שעשתה מברום תרכבות שהכילו ברום, והוא גם זה שקנה, הקים את המפעל בהולנד, והוא גייס אותי לנהל את המפעל בהולנד. אוקיי, אז פה הקשר. אנחנו חברים טובים, מיום שהוא בא לטכניון, אני הגעתי לטכניון, היו שבעה ישראלים שם. בסך הכל, בכיתה ללימודי כימיה, ולאט לאט הצטרפו אנשים שהשתחררו מהצבא והתחיל להגיע עולים חדשים. צבי היה בין העולים החדשים. ואבא שלך. היו קבוצה גדולה, הייתה קבוצה גדולה של עולים חדשים. זה הסיבה שלי בעצם לסגור מעגל. היחסים היו לדעתי היו טובים מאוד. עובדה שאני וצבי התקשרנו מהר מאוד. נעשינו חברים בלב הנפש. הייתי, ביקרתי אותו אצל ההורים שלו, הם גרו בבניין של התחנה המרכזית בתל אביב לפני שהיא עברה. היה בניין ישן וזה, ושם הם קיבלו שני חדרים. זה היה עליבות נוראה. אבל הייתי בא אליו, והוא היה בא אליי לחדר על הצריף של ההורים שלי, שהיה מקום קטן מאוד לגאווה. אנחנו נדבר על זה, אני צריך להתאפס. הוא הקים את מטה בעמק חפר. והעביר אותו ממפעל קטן בתל אביב. את מה בעמק חפר? את מטה. הייתה חברת מטה. מה זה? מטה היה בית חרושת למרגרינה שהתחרה בבלובנד. התחרה בבלובנד. הוא היה מפעל קטן בתל אביב בבעלות של 12 או 14 שותפים. והיא
מי שקנה אותו היו קבלן בנתניה בשם שקד ומפעלי עמק חפר. קנו את זה ביחד, הם קנו 70%, הוא קנה. אני ראיינתי מישהו שהוא היה איש מהנדס מזון נדמה לי, או... הוא התחיל כמהנדס מזון. הוא סיפר על כל העניין הזה של כשהביאו את הפטנט של המרגרינה לארץ, ואז התחילו להיות, כן. בסדר, אני ייצרתי מרגרינה. אני הבאתי בדנמרק מומחה לייצור מרגרינה, וגם בעזרתו קניתי את ה... ציוד. יוסף מזור, אומר לך משהו? לא אומר לי. אוקיי. לא, חוץ מזה, אני אומרת, הוא עבד הרבה שנים בתעשייה הקיבוצית בעיקר. כן. כל המפעלים של תעשייה הקיבוצית. התחיל עם השומר הצעיר. אז תשמע, נעשה פגישה נפרדת על זה. אני הולך לארגן את המחשבות שלי. תתארגן. כן. צבי יחזור בסוף השבוע. בסדר. הם בצרפת לחופשה כל המשפחה. כן. ואני אביא לכם את הרעיון הזה גם, כן, אני צריך להביא גם טופס. אני אסתכל פה על הקיר. טופס של... תלוי שם, השלט של יקיר התעשייה. כן. פה, ב...